בעזרת השם נראה היום תורה בליקוטי מוהר"ן, תורה סמך זין חלק שני, והתורה נקראת בראשית לעיני כל ישראל. הבן אומר זה חיבור התורה תחילתה עם סופה, כי בראשית זה בראשית ברא אלוקים, ולעיני כל ישראל לכל היד החזקה אשר עשה משה לעיני כל ישראל. אז זה הפסוק האחרון בתורה. התורה למעשה רבנו כותב, כל התורה זה להסביר את עומק עניין חיבור תחילתה וסופה, כמו שכתוב סוף מעשה במחשבה תחילה. אז למעשה זה המהלך של התורה של רבנו, ובדרך כלל אנחנו גם לומדים את התורה הזאת בשלושת השבועות בין המצרים, כי זה מאוד קשור לעניין של חורבן בית המקדש. אז רבנו מתחיל את התורה במאמר מהזוהר, בראיה מהימנה, בזוהר הזה, בפרשת פנחה, זה בדיוק פרשת השבוע. כתוב בזוהר הקדוש, כי יש עננים דמחסים על עיניים, שהם רומי רבתי ורומי זהירתה, כמובן בזוהר. והכוונה, יש עיניים, ועל העיניים יש עננים שמחסים אותם. ענן אחד נקרא רומי רבתי, זה רומי הגדולה, והענן השני נקרא רומי זהירתה, רומי הקטנה. וזה מה שאמרו, ושבו האבים אחר הגשם, זה פסוק בקהלת, וזה מאור העיניים שהולך אחר הבכייה, כמו שאמרו אבותינו ז"ל, שעל ידי הבכי הולך ומסתלק מאור העיניים. וזה בחינת שקיעת השמש במערב. כי במזרח החמה זורחת ובמערב שוקעת. נמצא שמערב מרמז על עניין של שקיעת האור. ולכן כתוב, לכן אומר רבנו, שמובא בכתבי רבנו אריה ז"ל, שמערב זה ראשי תיבות, רחל מבכה על בניה. זה מרמז, שקיעת החמה זה מרמז על עניין של הבכי, עניין של הגלות, שכינה במערב ושכינה בוכה ומייללת, כביכול על ישראל. שרחל מבכה על בניה, מענה להינחם על בניה כיננו, שהיא בוכה על צרת ישראל המפוזרים בגויים ונם על מקומם, ועל כן שקיעת האור במערב. וזה בחינה גם הכותל המערבי. לכן הכותל נקרא הכותל מערבי על שם שקיעת האור. ויש מאורי אור ומאורי אש, והם זה לעומת זה. כשיש כוח למאורי אור, אזי נכנעים מאורי אש, וכן להפך חס ושלום. כשנכנעים ונסתלקים מאורי אור, אזי מתגברים מאורי האש. וזה הבחינה של הסתלקות מאורי אור והתגברות מאורי אש, זה בחינת חורבן בית המקדש. כמו שכתוב במגילת איכה, שכתב אותה ירמיהו הנביא, קינה על חורבן בית המקדש, כי ירמיהו הנביא היה בזמן שבית המקדש הראשון נחרב, אז כתוב, ירמיהו כתב במגילת איכה, ממרום שלח אש בעצמותיי. ובזה הוא התכוון, כי נתגברו מאורי האש על ידי שנסתלקו מאורי האור, וזה בחינת רחל מבכה על בניה. כי הבחייה היא בחינת הסתלקות מאורי האור, ואזי הם מתגברים חס ושלום בחינת מאורי אש. עד כאן זה התחלת התורה של רבנו. עכשיו אני יודע שאמרתי שאני לא אפריע. אבל ממרום שלח אש בעצמותיי, הספי תיבות זה משיח. יפה. לא, זה נקודה יפה, אנחנו נראה את זה בהמשך. כרגע לא נתעכב על זה, אבל בהמשך, באמת יש פה רמז מאוד יפה בנקודה הזאת. אבל לא זה. עכשיו, למעשה, רבנו כדרכו בקודש, הוא אומר הרבה יסודות, הרבה דברים, וחוכמה מאוד עמוקה בקיצור. לכן היו כאלה שהיו קוראים לליקוטי מוהר"ן תורה של קודים. זה כמעט כל התורה היא קודים. צריך קצת לפתוח ולראות, קודם כל, קצת לראות כמה נקודות שיש פה. דבר ראשון זה, שרבן אומר שיש מורה אור ומורה אש, מה הוא מתכוון? מה זה בעצם המושגים האלה? מורה אור ומורה אש. אם אנחנו מתבוננים על המושג, מאור אור, או המושג של מורה אש, מאור אש, מורה אש, יש למעשה בזה שתי דברים. יש את המקור של האור ויש את האור היוצא, או מקור של האש והאש היוצאת. כי כשאנחנו אומרים מאור אור, מאורי אור, הכוונה אנחנו מדברים בעצם על המקור של האור. כמו שאם אנחנו מסתכלים לדוגמה על השמש, אז השמש זה מציאות שמייצרת אור ואנרגיה, ומהשמש עצמה מתפשט האור שמגיע אלינו. אז יש פה שני דברים, יש את השמש שזה המקור, ויש את האור המתפשט, כמו פנס. אנחנו הולכים פנס, יש פנס ויש את האור המתפשט מהפנס. זה הכוונה שרבן אומר מאורי אור, מקור של האור והאור המתפשט, ויש מקור של האש והאש המתפשטת.
למעשה, שתי הנקודות האלה הם דברים מאוד מאוד עמוקים. שרבנו אומר מורה אור ומורה אש, רבנו מרמז למעשה על כל סדר הנהגת העולם והבריאה כולה. פירוש הדבר שיש בעולמות הרוחניים העליונים, יש כוחות, זה נקרא ספירות, היכלות, מלאכים, שהם בעצם מאירים אלינו אור, וזה לעומת זה עשה אלוקים, כמו שיש את העולמות, הספירות, הבחינות שמאירות לנו באור של אור רוחני, אור של קדושה, מכיוון שהקדוש ברוך הוא רצה שיהיה בחירה, כך גם יש, זה לעומת זה, יש מקורות של אש שמאירה לנו, יותר נכון, מאירה אולי במרכאות, היא משדרת לעולם הזה בחינה של אש. וזה כוח הקדושה לעומת כוח הטומאה. זה לעומת זה עשה אלוקים. מה שבעצם מפעיל את כל המערכת הזאת, זה מערכת של עולמות. כל תורת הקבלה מדברת על המעורה אור והמעורה אש, על כל מערכת ומבנה העולמות. אבל בסופו של דבר, מה מפעיל את כל המערכת הזאת? את כל המערכת הזאת שכל העולמות, המלאכים, הכל כלול בה, אנחנו פה בעולם הזה. אדם בעולם הזה, איך שאדם מתנהג בעולם הזה, הוא מפעיל פה מערכות שלמות. כשאדם עושה פה פעולה בעולם הזה, זה לא הפעולה שנשארת פה בעולם. יהודי פועל למעשה בכל העולמות. למשל, לפני כמה זמן מישהו אמר לי, תראה את המצב של כל כך הרבה כוחות לא טובים, היו פועלים בעולם כנגד זה, כנגד זה. מה נעשה כנגד כל זה? שאלה יפה, שאלה נכונה. איך הגמרא אומרת? מה זה ישראל? כבשה בין 70 זאבים. 70 זאבים עוטפים, או מקיפים אותנו. תמיד זה היה ככה. זה המציאות של עם ישראל. אפשר לקרוא את ההיסטוריה. רואים, עם ישראל תמיד היה כבשה בין 70 זאבים. אבל איך אנחנו יכולים להתמודד עם כל זה? בכל זה. אז הוא שאל אותי את השאלה הזאת. אז אמרתי לו, בזה, שאתה לוקח כוס מים לשתות, רק תברר בכוונה שהכל נהיה בדברו, אתה מכניע את כל המורש. הפעולה שלנו פה בעולם הזה, למעשה, היא קובעת את כל העולמות. היא פועלת בכל העולמות. ברגע שאנחנו מתקרבים לקדוש ברוך הוא, כמו שהתורה והצדיקים מלמדים אותנו, אז היהודי מתבודד, יהודי מתפלל, מברך על השתייה, מניח תפילין, למעשה מניע מערכות, עולמות שלמים של מעורי אור, ומבטל את המעורי אש. אז הוא מבטח את, בזה אנחנו מבטלים את כל כוח הטומאה. אנחנו לא צריכים להילחם במכות, או להרביץ, או לראות במישהו. אין צורך בזה, זה מיותר. בעצם העובדה שאנחנו מתחזקים בתורה, במצוות, והעיקר זה, כמו שנראה בהמשך, זה העיקר זה הלב של האדם היהודי, לאיפה הלב שלנו נמצא, איפה הרצון שלנו נמצא, איפה המחשבה שלנו נמצאת, בזה אנחנו כבר ממילא פועלים את כל הפעולות שצריך בבריאה. אבל לעומת זאת, יש מורה אש. אז ברגע שאדם הולך אחרי התאוות, כשאנחנו אומרים הולך אחרי התאוות, זה לא שהכוונה שאנחנו מדברים על צדיקים שאין להם תאוות. זה כבר מדרגה מאוד גבוהה. היום בדור שלנו לכולם יש דמיונות ושטויות במוח וכל מיני רצונות של העולם הזה, וזה גם מובן גם למה, משדרים לנו את זה, בלי ערך משדרים לנו את זה. זה רבנו אמר, השב ראוי לקרוא ליצרה בשם חדש, המדמה. מה זה, מה שרבנו אמר, שהוא אמר שראוי לקרוא לו בשם חדש המדמה, למה הוא מתכוון? בדיוק מה שקורה עכשיו. יש עכשיו המון המון חלונות, המון אפליקציות, וכל מה זה משתכלל, ואם אנחנו נשים לב, בעצם כל הזמן משדרים לנו למוח. תיסע לפה, תהיה במסעדה הזאת, תקנה את הדבר הזה, תהיה סגן ראש הממשלה, תהיה מיליונר במנהטן, תיקח את התאווה הזאת. זה נקרא המדמה. היסוד של המדמה בזה שאדם, כל אחד מתמודד עם הדמיונות האלה. אין בן אדם שלא מתמודד עם הדמיונות האלה, בוודאי לא בדור שלנו, בוודאי לא במציאות שלנו. אבל ברגע שאדם מתמודד, הוא לא נותן כוח למורה אש. מתי אדם נותן כוח למורה אש? כשאדם לא מתמודד עם זה. הוא אומר, זה האמת, ככה צריך לחיות. אז אומר רבנו, כל עניין של חורבן בית המקדש זה התגברות מורה האש על מורה האור. זה כל הבחינה של חורבן בית המקדש. העבודה שלנו היום, עכשיו העבודה שלנו זה בעצם לבנות את בית המקדש, אבל אי אפשר ישר לבנות את בית המקדש. מה קרה בי"ז בתמוז? השבוע היה ביום ראשון י"ז בתמוז. מה קרה בי"ז בתמוז? למה בעצם מתענים בי"ז בתמוז? בסדר, היה חטא העגל ושבירת הלוחות. אבל לאחר מכן, מה קרה בחורבן בית המקדש? חורבן בית המקדש, נפרצו החומות של ירושלים. חומות של ירושלים נפרצו בחומת בית המקדש.
ואז שלושה שבועות עד תשעה באב היה מלחמה בתוך ירושלים, בתשעה באב החריבו את ירושלים, את בית המקדש. אז למעשה, אם אנחנו מתבוננים, יש פה שלושה דברים. אחד זה בית המקדש, אחד זה ירושלים, ואחד זה החומות. זה צריך לדעת. כל מה שיש בעולם, אומר שלמה המלך בקהלת, את העולם נתן בליבם. הכל זה בתוך הלב שלנו. כל מה שקורה בעולם, זה הכל הולך לפי מה שקורה בתוך הלב שלנו. לכן יהודי בעצם באמת פועל ומשפיע על כל העולם. השלוש בחינות האלה זה שלוש בחינות בתוכנו, שלוש בחינות בתוכנו. בית המקדש עצמו, בית המקדש הפנימי שבתוכנו זה, שמבורר לאדם האמת שהטוב זה רק הקדוש ברוך הוא. זה מה שאומר דוד המלך, אחת שאלתי אותה אבקש, שיבתי בבית השם כל ימי חיי לעזות בנועם השם ולבקר בהיכלו. אם נשים לב, דוד המלך אומר, אחת שאלתי. למה אומר? למה הוא לא אומר שאלתי לשבת בבית השם ולחזות בנועם השם? למה הוא מדגיש את הנקודה? את כל המהלך הזה מדגיש דוד המלך, והוא אומר אחת שאלתי. כל הסוד של בית המקדש זה אחת. למה? מדוע? בכיוון שאדם יכול להגיד, תראה, באמת יש דברים טובים. מדי פעם ללמוד תורה, להתפלל, להניח תפילין, תשמע, זה דברים טובים. אבל מה, להיות פנאט ולוותר על כל העולם הזה? תשמע, מה, אתה רוצה להגיד לי שאין בעולם הזה שום דבר להציע לנו? זה, כל הבירור, התחלת כל הבירור זה אחת שאלתי. כי בעצם היסוד של ה... בזמן הזה, בשלושת השבועות, צריך לברר את הדברים עד השורש שלהם. זה עת רצון מאוד גדולה לברר את הדברים עד לשורש שלהם. איפה בעצם... אנחנו עכשיו צריכים לבנות את בית המקדש. לבנות את בית המקדש זה לא עניין, זה לא קבלן בעניין, זה בנייה פנימית, זה בתוכנו לבנות את בית המקדש. מה אנחנו יכולים לעשות בעצם? ועכשיו אין את ירושלים של פעם, אין גם את החומות, כי פרצו את החומות. תראה, זה שלוש בחינות, הבית מקדש, ירושלים והחומות. זה שלוש בחינות בתוכנו, בתוך הנפש שלנו השלוש בחינות האלה. הבחינה של בית המקדש עצמו זה אחת שאלתי. מה הכוונה? כל הכוח של היצר הרע, כל הכוח של היצר הרע זה היסוד של הדבר, כל היסוד של הדבר זה שהקדוש ברוך הוא ברא אותנו, ברא את האדם שאנחנו לעולם חסרים. ככה זה בריאת העולם. אדם חסר חיות, שמחה, תענוג. אין בן אדם שלא מחפש את זה. לככה נבראנו, לחפש את זה. אבל הקדוש ברוך הוא באמת ברא את העולמות. רבי נתן כותב בליקוטי הלכות, בהלכות תפילין, הלכה ו', הוא כותב שמה שזה חידוש מאוד גדול מה שהוא אומר. הקדוש ברוך הוא ברא לכל נשמה ונשמה את כל התענוג ואת כל למלות את כל החסרון. זה עושר, זה שמחה, זה חיות ועונג אין סופי. לכל נשמה הוא ברא את זה. רק מה? הוא ברא גם את היצר הרע, שהיצר הרע מתמודד בעצם עם הליקוטי הלכות הזה. מה היצר הרע טוען? היצר הבא וטוען, זה היסוד של הסמך מם. הוא בא וטוען, הוא אומר, תראה, אם אתה מאמין שלקדוש ברוך הוא יש גן עדן, ויש תענוגים, ויש חיות, ויש שמחה, תראה, אני אומר לך שגם לי יש. גם לי יש גן עדן, גם לי יש תענוגים, גם לי יש חיות לתת. אתה לא מאמין לי? בוא תבדוק. בוא תבדוק, בוא אני אשלח לך הודעה עכשיו זה, במייל או ב-SMS או לא משנה, יש היום הרבה דרכים לא להודיע. אני אודיע לך על איזה חיות שאני נותן, תראה, בוא תבדוק את זה, ואתה תגיד בעצמך אם יש לי חיות או אין לי חיות. זה הבירור שאומר דוד המלך, אחת שאלתי. הבירור של דוד המלך זה שבאמת כל החיות של הסיטרא אחרא, של היצרה, של הסמך מם, זה שקר. מה זאת אומרת זה שקר? מה זאת אומרת? עכשיו הוא הודיע לי, שלח לי הודעה שיש איזו עוגת קצפת בתל אביב, בקונדיטוריה חדשה בתל אביב, שכל מי שאכל מהעוגה הזאת מעיד עליה. עין לא ראתה זולת חסר. זה דבר שעוד לא נשמע בעולם, התענוג של העוגה הזאת. מה, אתה בא להכחיש את זה? אז אומר הרמח"ל, כן, אני בא להכחיש את זה, אני מתווכח עם הטענה הזאת. אבל מה זאת אומרת? אם אדם יאכל, הוא ירגיש תענוג עצום. אומר הרמח"ל, חיות, תענוג אמיתי, זה כשהוא נמשך, שהוא באמת בונה אותנו והוא נמשך לנצח. ברגע שזה, אדם עכשיו לא אוכל את המאכל הכי טוב בעולם, אבל הוא יודע שעשר דקות אחרי שהוא גומר לאכול את המאכל הזה, הוא מקבל שלושה ימים את הכאבי בטן הכי חזקים. עכשיו נשאלת השאלה, זה מאכל טוב או לא מאכל טוב? היצר רע הרבה יותר גרוע מזה. על כל תענוג שהוא נותן בנו, אחר כך הוא חותך אותנו בשתי וערב, את הנפש שלנו. כל העבודה שלנו בעולם הזה, הוא כל הזמן בא ומשכנע אותנו.
יש לי מה לתת לכם. דוד המלך אומר, בניין בית המקדש, המושג של לבנות את בית המקדש, זה אחת שאלתי. מה זה בניין בית המקדש? שמתברר לאדם באמיתות, ההבנה והלב, שבאמת החיות והתענוג והאושר והשמחה האמיתית היחידה שיש, זה רק עם הקדוש ברוך הוא. זה נקרא בניין בית המקדש. כשאדם ברור לו את זה, זה מהנקודה, זה נקרא הנקודה הפנימית שבלב ובנפש של האדם. משם זה מתפשט ליום יום, לחיי היום יום. מה הכוונה? מה הכוונה מתפשט לחיי היום יום? באמת, אנחנו לא יכולים לחיות כל רגע ביממה ולהרגיש אחת שאלתי. למה? כי אדם טרוד בענייניו. הוא בא הביתה, יש לו עניין עם אשתו, עם הילדים, פרנסה, חברים. יש הרבה דברים שאנחנו צריכים לעסוק ביום יום, שאנחנו לא יכולים להיות כל הזמן במקום של בית המקדש. מה זה הבחינה הזאת? מה העבודה? זה למעשה מה שהתורה והמצוות, התורה והצדיקים מלמדים אותנו, איך בתוך היום יום, בתוך החיים של היום יום, יומים שלנו, אדם עושה מסע ומתן. הוא סוחר, יכול להיות שהוא סוחר גדול, למה לא? יכול להיות שהוא סוחר עם חצי כדור הארץ, יש כאלה יהודים שהם סוחרים עם חצי כדור הארץ. יש, אולי הוא פועל, עובד, לא משנה מה הבן אדם עושה, אבל זה צריך להיות מחובר לבית המקדש. מה זאת אומרת מחובר למקדש? מחובר לנקודה הפנימית שרק עם הקדוש ברוך הוא זה, האמת זה להיות. אז איך אפשר? עכשיו הוא יושב עם, הוא הולך לחתום על איזו עסקה גדולה וכן הלאה. איך הוא מתחבר בעצם עם הנקודה הפנימית? ההתחברות זה על ידי התורה והצדיקים. התורה והצדיקים מלמדים אותנו בעצם איך בתוך החיים של היום יום שלנו אנחנו מתחברים עם הנקודה הפנימית. ובפשטות, לדוגמה, אם אדם עוסק במסחר, מסע ומתן, הוא איש עסקים, הוא גם יכול להתחבר מתוך המציאות הזאת. אולי הוא מוכר ילומים, הוא קונה, אולי הוא מייבא מכשירים אלקטרונים מסין, אין בעיה, אין בזה איסור. רק מה תעשה את זה? כמו שכתוב בשולחן ערוך בתורה. ברגע שאדם עושה זה על פי השולחן ערוך, בעצם בזה הוא מקיים את היראת שמיים. ואז היראה, העירה מתפשטת מהנקודה הפנימית, היא מתפשטת, זה נקרא לכל האיברים. זה ירושלים. זה ירושלים של פעם, זה נקרא ירושלים. למה? כי ירושלים, כתוב בזוהר הקדוש, שירושלים זה נוטריקון, עירה שלמה. שזה, היה את בית המקדש. עכשיו באמת בבית המקדש זה בלתי לשם לבדו, זה אחת שאלתי. אבל כשהיו יוצאים מבית המקדש היו הולכים לקנות לחם וחלב בחנות, היו עוסקים במסע ומתן בתוך ירושלים. כל הנקודה הייתה להמשיך את העירה, את העירה הפנימית, להמשיך את זה לתוך הרחובות של ירושלים. אצלנו בנפש, מה זה נקרא להמשיך את זה לרחובות של ירושלים? לעיסוק היומיומי שלנו. זה בעצם העבודה. אבל מכיוון שהיצר הרע עובד מאוד מאוד חזק, חייב שיהיה עבודה כנגד היצר הרע. מה זה העבודה של כנגד היצר הרע? היצר הרע למעשה הוא כל הזמן, אין מצב שהיצר הרע מפסיק לעבוד איתנו. מכיוון שהוא לכאורה הוא נברא לפנינו. אז יש לו ותק. עכשיו צריך לדעת, האדם נברא ביום שישי של בריאת העולם. וכתוב במדרש שמלאך המוות נדרה כבר ביום הראשון של בריאת העולם. יש לו 5 ימים שלפנינו, מיום ראשון עד יום חמישי, עד יום שישי, וזה לא ימים פשוטים. אז יש לו הרבה חוכמה, ניסיון חיים יש לו, הרבה ניסיון, והוא למעשה קיבל על עצמו, כבר אז הוא הבין שהנקודה האמיתית זה להיות ברסלבר. זה איכשהו נברא, הוא הבין שהנקודה זה להיות ברסלבר, והנקודה של ברסלב זה קודם כל אין שום יוש בעולם כלל. ואז הוא מקיים בנו שהוא לא מתייאש לעולם להפיל אותנו. אין את זה, הוא עובד 24-7. מי מתיר לו לעבוד 24-7? אתם יודעים מי מתיר לו? אין עליו איסור, הוא לא צריך לשמור שבת. היהודי צריך לשמור שבת, הוא לא צריך לשמור שבת. אז מותר לו גם ביום שבת לעבוד איתנו. לכן זה 24-7, המושג 24-7 זה נובע בעצם מעבודת הסמך מהם. אז הוא עובד 24-7, הוא כל הזמן מפתה אותנו למטה, באמצע, למעלה, בכל מיני בחינות. ואז אנחנו צריכים לבנות חומות כנגדו, וזה הסוד של חומות ירושלים. העניין של חומות ירושלים זה לא לתת לו להיכנס לתוך החיים היומיומיים שלנו. וזה, הכי קשה זה לבנות את חומות ירושלים. לכן הם הראשונות שנפרצו. שהייתה מלחמה לירושלים, קודם כל פרצו את חומות ירושלים. הפריצה של חומות ירושלים, מה זה בעבודה שלנו, בעבודת הנפש שלנו? בעבודת הנפש שלנו זה לדעת, הוא לא עוזב אותנו אף פעם. קודם כל, זה יסוד ראשון של בניית החומות, היצר הרע לא עוזב אותנו.
יש לו סולם שלם של העבודה כנגדנו. בהתחלה הוא מנסה לפתות אותנו בתאוות העולם הזה. אדם לא מקשיב לו. אדם לא מקשיב לו. זה לא קל לו להקשיב לו. זה לא דבר פשוט אלא להקשיב לו. לא לרצות מזוודה עם מיליון דולר שיצא מהדפוס. לא, עכשיו רק ייצרו את המיליון דולר. שעדיין אף אדם לא נגע בזה. אז יש בזה הרבה רוחניות, אורות אלוקות יש במיליון דולר הזה. כי זה עוד לא התקלקל על ידי מגע בני אדם בזה. להגיד שאנחנו לא רוצים את זה, זה קשה לעזר. אבל יש אדם מתחזק ברוחניות, אדם מתקרב לצדיק, לומד תורה, מתחזק, ואז צריך לדעת, שם היצר הרע הרבה יותר בעייתי. למה הרבה יותר בעייתי? כי שם הוא הרבה יותר חכם. שם זה הנחש הירום מכל חיית השדה. אדם מצליח. עכשיו, למשל, הוא מסר שיעור בגמרא. ובישיבה, בכל שלו, אולי מלמד אחרים, הוא אמר, כאלה מהלכים בגמרא, שממש כולם התפעלו ואמרו לו, כבוד הרב, 12 אנשים, באותו יום, זה היה ביום שני, 12 אנשים באותו יום אמרו לו, כבוד הרב. אז קודם כל, ברוך השם, שבן אדם לומד תורה ומלמד תורה, זה באמת דבר גדול מאוד. אבל אם 12 אנשים אמרו לו, כבוד הרב, והוא בא הביתה, ולא אמרו לו כבוד הרב, יכול להיות כזה מצב. יש מצבים כאלה שבבית לא קראו לו כבוד הרב. עכשיו, מה הוא רואה? מה הוא מבין? מי צודק? יהיו 12 אנשים. בפרט שגם הוא יודע למה הם קראו לו. הרי היום הוא אמר את השיעור בגמרא, הוא פירש את התוספות מה שאף אחד לא פירש את התוספות. אז מה זאת אומרת? למה היא לא מבינה שאני כבוד הרב? בסדר, אז... לא, אני לא מבקש שתשתחווי, אבל לפחות תגלי את הדבר הזה. ישר, זה הקפדות. עכשיו, זה כבוד התורה. זה לא, הוא צודק. גם צודקים וגם אשתה צודקת. אז כמה קשה לאדם לקבל את הנקודה הזאת שגם הם צודקים וגם היא צודקת. זה כמה זה קשה לקבל את זה. לפני בערך קרוב ל-30 שנה, הייתי אצל האדמו"ר מפוריסוב, זה היה בפורים, הגעתי אליו, הייתי ראשון, לא היה דף אחד, ישבנו ודיברנו. ואז הוא אמר לי, תראה, אדם רוצה להצליח בחיים, וגם זה בסדר, זה טוב שיצליח בחיים, גם ברוחניות, גם בגשמיות. אדרבה, החיים זה בשביל להצליח, זה לא להיכשל. אז הוא אמר לי, אבל ברגע שאדם מצליח, הוא צריך לדעת. באותו רגע שאדם מצליח, באותו רגע מתחילים לראות עליו את כל הטילים. הסמך מאה, היצרה מתחיל לראות עליו כל הטילים. עכשיו, הוא אמר, לא בגלל זה אנחנו לא רוצים להצליח. אנחנו רוצים להצליח גם זה שהוא יראה לנו את הטילים. פשוט להבין שיש מתקפה של טילים עכשיו. צריך לעשות כיפת הברזל. צריך לעשות כזה... מהי כיפת הברזל? שכל הצלחה היא מיד מולידה התמודדות של גאווה בלב האדם, ואנחנו צריכים לברר את הנקודה של הגאווה. אנחנו יכולים לעשות את העבודה הזאת. זה הנקודה. אנחנו פשוט צריכים לדעת בבחינת דעת האויב, מה המלחמה שלו כנגדנו. זה לא שאדם, לא, אדם, רבנו אומר, מי שרוצה להיות כזה לא מוצלח, זה לא ענווה אמיתית. ענווה אמיתית זה אדרבה. זה להצליח ולדעת לברר את מידת הגאווה. ומה, איך מבררים? אז אמר לי אדמו"ר מפוריסוב, שאדם צריך להיות בלש של עצמו. לשים לב איזה מחשבות עוברות בתוכו. אי אפשר 24 שעות לשים לב, אבל מדי פעם בפעם אדם צריך להתבונן. עכשיו, בפרט אחרי שמצליחים, אדם צריך לשים לב איזה מחשבות עברו בתוכו. ואז פתאום הוא יראה, יש היום כזה דבר במחשבים שלוחצים, זה פלט. אז הוא מוציא את כל הדפים של השעות האחרונות, של מה התפיסו במחשב הזה, מה עבדו במחשב הזה. צריך לעשות מדי פעם כזה פלט, לשים לב מה חשבנו בשעה האחרונה. מה היו המחשבות שלנו בשעה, שעתיים האחרונות? ובפרט, כשאדם מצליח, כשישים לב, פתאום הוא יראה כמה מחשבות של גאווה ושל כבוד, הוא רוצה ודורש את זה. אז אמר לי, אז מורי פוריסוב, נקודה מאוד יפה. זה שעוברים לנו מחשבות האלה, זה באמת, זה חייב להיות. זה בכלל לא אנחנו. פשוט העבירו דרכנו את כל המחשבות האלה. העבודה שלנו היא מתחילה בזה שאנחנו שמים לב להתבונן במחשבות האלה, להתבונן אותם, ומיד, או שאדם עושה מחאה כנגד זה, או שאדם אומר לקדוש ברוך הוא, מה שהצלחתי זה עשיית הדשמיה שלך, זה הברכה שלך. הצלחתי כי אתה ברכת את העשייה שלי. ברגע שאדם יודע את זה,
זה נקרא לבנות את החומות ירושלים. זה בעצם הבנייה של חומות ירושלים. כשאין חומות, ברגע שאין חומות, אין גם קדושה בתוך ירושלים. אז אין נראה בתוך האדם. לכן צריך להתחיל לבנות את החומות. ובניית... מה? מהי הבנייה? מה נקודת הבנייה? לדעת שבגלל שאין לנו חומות היום, אין לנו את הגדרים האלה, בפרט בדור שלנו, שהכל חשוף ופתוח, אז ודאי שהוא יורה עלינו. הוא יורה עלינו. כבוד וגאווה ותאוות ודמיונות ושטויות, כל הזמן בלי ערך. העבודה שלנו, הבנייה היא על ידי שאדם שם לב מה הוא חושב ומה הוא רוצה. שאדם ישים לב בתוכו מה הוא חושב ומה הוא רוצה. כי ברגע שאדם שם לב מה הוא חושב ומה הוא רוצה, מיד הוא יכול לתקן את זה. כל הקושי של לתקן זה שאנחנו לא שמים לב מה בעצם יש בתוכנו. זה כתוב בספרים הקדושים, בפועל בספרי החסידות, שהדבר, הירידה, הקלקול הכי גדול של האדם, שהוא לא יודע שהוא צריך לעבוד הרבה על עצמו. זה הקלקול הכי גדול. כי אם אדם יודע, יש לי יצרה לא פשוט, הוא גדול היצרה שלי, ואדם מתבונן בזה, וזה מה שאמר לי אדמו, שהאדם צריך לשים לב להיות בלש של עצמו, בלש של המחשבות שלו. לראות איפה נכנס הקפדה, איפה נכנס כעס, איפה נכנס גאווה, איפה נכנס תאווה, איפה נכנס איזה דמיון, איזה שטות, לשים לב. ברגע שאדם שם לב לזה, הוא כבר יותר מ-50% הוא תיקן. מיד לעשות את זה, אני מתפלל על זה, לא רוצה את זה, אני דוחה את זה החוצה. אפשר לדחות את זה. הקושי זה לא לדחות את זה. הקושי זה לשים לב בכלל מה עובר בתוכנו. זה נקרא לבנות את חומות ירושלים. ואז היראה מבית המקדש יכולה להתפשט בתוך העיר. העירה שמתפשטת בתוך העיר מבית המקדש זה הבחינה של שבתוך היום יום, בתוך המעשים היומיומיים שלנו, שאנחנו לא עוסקים עכשיו בעבודה של בית המקדש, שזה דבקות, שזה חיבור עם הקדוש ברוך הוא, וחייבים לצאת מבית המקדש, אין ברירה. זה רק הכהן הגדול יכול לא לצאת מבית המקדש. אבל אנחנו לא הכהן הגדול, אנחנו ישראל, אז אנחנו נכנסים ויוצאים. כל הנקודה היא לצאת בצורה נכונה, שזה בעצם קדושת ירושלים. קדושת ירושלים זה התפשטות היראה השלמה בתוך היומיום שלנו, בתוך המעשים היומיומיים שלנו. אבל כדי שיהיה את זה, אי אפשר בלי חומות. לכן העבודה של החומות היא קודמת לעבודה של היראה. והחומות, כמו שאמרנו, זה למעשה לזהות את היצר הרע. לזהות את היצר הרע. וכשאנחנו מזהים את היצר הרע, ואדם עושה על זה מחה. למשל, אדם עכשיו עשה איזו פעולה באמת טובה וחיובית וחשובה ברוחניות או בגשמיות. יכול להיות שהוא עשה איזו פעולה גדולה בהפצת התורה, בזיכוי הרבים, אולי הוא פתח איזה מקום של תורה ושל קדושה. דבר גדול, באמת זה דבר גדול, בפרט בדור שלנו. אבל מיד אחרי זה, היצר הרע בא ואומר לו, בסדר, אתה יחיד בדור, ברוך השם. אשרי הדור שזה, אתה לא תלך לפרסם את זה, כי זה לא מצד הענבה, אתה לא תפרסם את זה, אבל היה ראוי שהדור ידעו את זה, ואם הם לא יודעים, אז עוד לא הגיע הזמן. ותיקון הדור שהם עוד לא ידעו בעצם מי אני. עכשיו, אדם שם לב למחשבה הזאת, מיד עושה על זה מחאה, מיד עושה על זה, אומר לקדוש ברוך הוא, מה, אני הצלחתי? אתה הצלחת. ברגע שאתה עוזב אותי, אני יודע איפה אני יכול ללכת להסתובב. מיד האדם עושה את הפעולה הזאת, הוא מיד תיקן את הדבר. לכן הבנייה של החומות זה העניין של זה בעצם לשים לב איך היצר עובד איתנו. כתוב שבבית המקדש הראשון, אז עם ישראל היה נבואה, ידעו קבלה מעשית. אז כשירמיהו הנביא אמר שיהיה חורבן, אחד הדברים, אחת הסיבות הגדולות, למה הם לא קיבלו את דבריו של ירמיהו הנביא? למה הם כל כך זה? הם התנגדו לדברי ירמיהו הנביא. מה? למה באמת? מכיוון, אז אומרים לך זה מדרש. הם ידעו להשביע מלאכים והוריד אותם על חומות ירושלים. מלאכים היו על חומות ירושלים. עכשיו ירמיהו הנביא בא ואומר, יבוא אויב וצר בירושלים. אמרו לו, תגיד, על מה אתה מדבר? אתה מדומיין לגמרי. איך יבוא אויב וצר בחומות ירושלים? אנחנו מורידים מקסימום, נוריד פה עוד כמה מלאכים. מלאכים ישרפו אותם. מי שיתקרב לירושלים, ישרפו אותו. מה? הם לא האמינו. הוא הגזים.
הגזים, הוא היה כזה ממידת הדין, הוא הקפיד יותר מדי. ממש זה, הוא הלך איתה בהקפדות, במידת הדין. זה היה, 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 היה זה. היו שם הנביאים, אפילו תלמידים שלו, הם אמרו, שהם, אחרי שהם כבר עלו למדרגות גדולות, הם אמרו, זה תוכחה קשה מדי, הוא עובד איתנו במידת הדין. שום דבר, לא יבוא שום אויב, הוא סתם מדבר. נביא יש שקר. גם על נביא יש... בעיקר זה היה לירמיהו. עכשיו, אומרים חז"ל, זה מדרש. אומרים חז"ל, הם השביעו מלאכים. עכשיו, מה עומק הבירור הזה של השבעת מלאכים? זה נקודה מאוד עמוקה. הקדוש ברוך הוא ברא כוחות בבריאה, כוחות בבריאה, שאפשר להפעיל אותם טכנית. לדוגמה, ניקח את זה מהמדע הגשמי. אדם יודע לייצר עכשיו כלי שמקרין לייזר. אפשר לעשות בזה הרבה פעולות עם הלייזר הזה. הוא אומר, תשמע, האם אני אמצא, הנה, הוא מהנדס גאון, פיזיקאי גאון, אמציא מכשיר שזה, משדר לייזר. עכשיו יבוא אליו ירמיהו הנביא ויגיד לו, תשמע, אם אתה לא תעבוד על המידות שלך, הלייזר לא יעבוד. יגיד לו, תגיד, אתה נפלת על הראש, מה הקשר בין הלייזר לבין המידות שלי? אני כעסן, בסדר, אני כעסן. ואם אני כעסן, הלייזר לא יעבוד? זה, הנקודה הזאת, למעשה, זה כל השורש של העבודה זרה. הנקודה הזאת זה כל השורש של העבודה זרה. שהקדוש ברוך הוא ברא כוחות טבעיים בבריאה שמפעילים אותם טכנית. כמו המדע שמפעיל טכנית, יש גם מדע יותר רוחני. זה ידיעת הכוחות של הכוכבים והמזלות, יש כל מיני מלאכים בדרך, יש למטה יותר איזה, הרמב"ן אומר, יש סעירים, שין דלדים. עכשיו, מי שיודע את החוכמה הזאת, יודע להפעיל אותם. כפשוטו, הוא יכול להפעיל אותם. ואז, ברגע שהוא יודע להפעיל את זה, הוא יודע להפעיל את זה, בא אליו הנביא, הצדיק האמת, אומר לו, תשמע, אתה צריך לעשות תשובה על מידת הגאווה. אני צריך לעשות תשובה על מידת הגאווה? על מה אתה מדבר? תראה, אני יודע שמות, אני יודע כמה הסבים להקטיר, כתוב בזוהר הקדוש, אני מוריד לפה את כל ההשפעות של העולם. מה זה קשור? מה זה קשור אם אני עושה תשובה על הגאווה או לא עושה תשובה על הגאווה? זה לא קשור לזה. אתה אחד שאוהב לעבוד על מידת הענווה, יש לך איזה סוג של פרישות כזאת מוזרה, לך, תעשה את הפרישות שלך. לך תהיה מכת האיסיים, מכת הפרושים. מה זה קשור בכלל? זאת אומרת, לנתק בעצם את עבודת המידות. מה הוא אמר להם בעצם ירמיהו, שהם צריכים לחזור בתשובה? כן, לא יודע. כל הדור. כן, הוא אמר להם, באמת הוא אמר להם דבר פשוט. וזה חז"ל אומרים, שעה אחת, צעקה, התבודדות. רק תעשו התבודדות, הוא אמר להם. רק תעשו בתשובה. עכשיו, הם ראו כזה כוח שמניעים, ואין לכוח הזה שום קשר עם עבודת המידות, עם התגברות על התאוות. הלייזר עובד. עכשיו זה לייזר, פה זה הם ידעו את המדע הרוחני, את החוכמה הרוחנית. הורידו מלאכים על חומות ירושלים, אמרו לירמיהו הנביא, אתה סתם מדומיין. אתה סתם אדם כזה ממידת הדין, עם תוכחות מוכיח אותנו. זה גם שפרעה אומר למשה, מי השם אשר ישמע בקולו? אני דורות על גבי דורות, מקובל אני מבית אבא ואבי אבא, אני אומר שמות, יש לי כל מיני פעולות רוחניות, כל החרטומים שלי יודעים את זה, אנחנו עושים את הפעולות האלה, אנחנו שולטים על כל העולם. מי עכשיו יבוא את העם העבדים הבזוי הזה, אתה רוצה שאני אשחרר אותו? מה, משה, איפה אתה חי? זה דמיון. תשימו לב, זה בעצם הטענה של הסמך מם, של הקליפה, זה כל הדורות, כל הזמן טוענת את הטענה הזאת. כמו שמישהו אמר לפני היום, מישהי אמר לפני כמה חודשים, שזה, היום בית המקדש זה מכון ויצמן. מה זה האמירה הזאת? אם נתבונן באמירה, בסדר, היא תינוק שנשבע, אין לה שכל בכלל. אבל מה עומק האמירה הזאת? זה העבודה זרה, זה המהדורה של העבודה זרה של ימינו. כי לא צריך לעשות חשבון, כל הנקודה, לא צריך לעשות חשבון לשום איזה כוח עליון לבורא, לתורה, כי אנחנו בעצם מסתדרים הכי טוב בעולם. זה היה בעצם, בבית ראשון, איזה ניסיון היה להם שהם היו יכולים להוריד שמות של מלאכים. רק מה ירמיהו הנביא אומר להם? בסדר, אתם יודעים שמות של מלאכים. אל תשכחו שיש בעל הבית גם למלאכים. גם למלאכים האלה יש בעל הבית שצריך לעשות לו חשבון. זה הניתוק למעשה, בין הבורא לבין העולמות שלנו. זה לעשות פירוד. כי יש כוחות שאפשר להשתמש בהם. אבל ברגע שהשם רוצה
התראיתי, שלחתי אליכם, לא, שהם לא חזרו בתשובה, מה קרה באמת? מה קרה עם המלאכים האלה? איך באמת הם לא הגענו? למה נבוכדנצר הצליח לפרוץ את חומתו שלהם? אומר המדרש, החליף את השמות של המלאכים, קראו, ולא ידעו, ולא שמעו להם. למה? החליף את כל השמות. כי בעומק הדבר, היסוד הוא, שהעבודה שלנו בעולם זה לא להיות מדען של ייצור כוחות ואנרגיות בעולם. זה יכול להיות דבר טוב, זה לא דבר שלילי מצד עצמו, אבל זה לא התכלית שלנו. התכלית שלנו זה לעבוד על המידות שלנו, זה לתקן את התאוות שלנו. זה נקרא להמליך את הקדוש ברוך הוא. ואז אם אתה יכול להמציא כל מיני מכשירים שיעזרו לנו בחיים, אדרבה ואדרבה. אבל אל תשכח שהמכשירים האלה, הידיעות האלה, החוכמה הזאת, היכולת שלך לפעול את כל הפעולות האלה, אל תשכח שיש כל הזמן מלך על כל זה. זה בעצם כל היסודות של העבודה זרה, זה הפירוד, לעשות את הפירוד בין המלכות של הקדוש ברוך הוא לבין המציאות של העולם ושל הבריאה. זה כל העבודה שלנו. כתוב במדרש שבשעה שנחרב הבית, למעשה בין הצדיק לבין העם. מה? דיברת על ירמיהו מקודם, ירמיהו והעם שלא התפקלו אליו. העניין של הצדיק, הזוהר אומר שהצדיק הוא אמפי שכינתה. מה זה נקרא אמפי שכינתה? הוא מגלה את המלכות של הקדוש ברוך הוא בתוך הטבע. כל הצעקה שאנחנו אומרים ביום כיפור, השם הוא האלוקים, זה להמליך את הקדוש ברוך הוא בתוך המציאות של ההסתרה, ולהבין, היסוד, באמת, החוכמה של המדע היום, עם כל ההתפתחות של הטכנולוגיה, זה דבר מאוד מאוד קטן לעומת ידיעת החוכמה של הכוכבים והמזלות, של העבודה זרה שידע. הם היו הרבה הרבה יותר משוכללים. הם היו חכמים מאוד גדולים. ידעו לייצר כוחות ופעולות בעולם הרבה הרבה יותר מאשר המדע. הרבה יותר מהמדע. איך הם עשו את זה? בפירוד מהקדוש ברוך הוא. כי לצורך הבחירה, הקדוש ברוך הוא זה נקרא מרכבת הפירוד, מרכבת התאומה, שאפשר לנצל כוחות שהקדוש ברוך הוא ברא בבריאה, בלי לקבל את המלכות שלו. אבל כל זה עד זמן מסוים. הם לא מתעוררים, אם אדם לא מתעורר בתוך ההסתרה הזאת, בתשובה, בסופו של דבר, אז הקדוש ברוך הוא משתתף בתוך הבריאה. אבל הוא נותן זמן של הסתרה שהוא כביכול לא משתתף בבריאה. והכל זה בשבילנו, בשביל העבודה שלנו. כתוב בחז"ל אומרים, בשעה, זה המדרש, מדרש רבה מגילת איכה, שבשעה שעם ישראל גלו, היה חורבן, אז הנבוכדנצר ידע מי זה ירמיהו, והוא אמר לצר צבא שלו שאסור לגעת בירמיהו. אמר לו, טיפול שערה אחת מירמיהו, אתה תשלם בחיים שלך. הם פחדו. אז ירמיהו הלך עם הגולים. הוא בחר ללכת עם הגולים. כשהגיעו לגבול ארץ ישראל, אז הקדוש ברוך הוא התגלה אליו, לירמיהו הנביא, ואמר לו, אם אתה יורד איתם, השכינה תישאר בארץ. אם אתה תישאר בארץ, השכינה תירד איתם. ושימו לב, הצדיק והשכינה, זה מה שהבחינות שנמצאות עם עם ישראל. אז ירמיהו הנביא אמר, ודאי שעדיף שהשכינה תלך איתם. מי אני שאני אלך איתם? אז הוא הסתובב כאילו להיפרד מעם ישראל, מהגולים. עכשיו, הם לא ידעו שהם עושה את זה בגלל הנבואה. הם לא ידעו את זה. והם התחילו לבכות ולצעוק, אבינו ירמיהו, איך אתה עוזב אותנו? אמר להם ירמיהו הנביא, ככה כתוב במדרש, אומר, מעיד אני עלי שמיים וארץ, אם הייתם בוכים בכייה אחת כזאת שהייתם בירושלים, לא היה חורבן. כל הנקודה זה למעשה ההתעוררות שלנו לקבל את המלכות של הקדוש ברוך הוא. זה כל הנקודה שלנו. ועיקר העבודה שלנו היום בדור שלנו זה במידות שבין אדם לחברו. זה העיקר הנקודה, זה להתעורר על הנקודה הזאת. וכמובן שמיד אחרי זה העניין של תאוות העולם הזה, כי ברגע שאדם נופל בתאוות העולם הזה, ממילא גם נפגמו את המידות. זה משפיע זה על זה, הבחינה הזאת. אז זה נקרא לבנות את חומות ירושלים. לבנות חומות ירושלים. העניין הוא שיש מדרגת בית שני, שבבית שני הם היו גיבורים גדולים, הם היו גיבורים גדולים מאוד להגן על ירושלים בבית שני. בבית ראשון הם גם לא צריכים את הגבורה הזאת, כי מלאכים היו שומרים על חומות ירושלים. השמירה הזאת זה מדרגה רוחנית מאוד גבוהה, שברגע שאדם עשה את כל מה שביכולתו לברר את זה, אז הקדוש ברוך הוא שולח מלאכים שישמרו עליו. אז יש בחינה שכבר מלאכים שומרים על האדם. רק בשטות אצלנו, העבודה שלנו זה לדעת שמשדרים לנו
כל הזמן דמיונות ופיתויים, או בתאוות העולם הזה, או בהקפדות, או בגאווה וכבוד, ואנחנו צריכים פשוט לדעת. זה המציאות שלנו. העולם זה רשת, ויש רשת של הכביש שמקיפה את כדור הארץ, זה כל המדיה, כל הקרינה היום שמשודרת, היא מקיפה את כדור הארץ ברשת. כל זה בעצם הכל גילוי של העבודה של היצר כנגדנו. אנחנו צריכים לזהות את זה ולעשות את הנקודה של המחאה של הדבר הזה. זה מה שרבנו אומר, כל השבירה מתחילה, זה נקרא השבירה בעיניים. מדוע? כי רבנו ארי כותב, באמת בכמה מקומות, בעיקר בספר עץ חיים, הוא כותב שהיה, אנחנו אומרים שם משהו מהקבלה, היה אור גדול מאוד, אור גבוה מאוד, שיצא מהעיניים, נקרא מהעיניים של אדם הקדמון, ושם הייתה השבירה, כל השבירה הייתה בעיניים. אנחנו צריכים למעשה, העבודה שלנו זה לתקן את השבירה שבעיניים. למעשה, האם אנחנו גרמנו לשבירה בעיניים? או שבעצם הקדוש ברוך הוא כבר ברא אותנו לתוך המציאות של השבירה. הוא אמר לנו, עכשיו אתם תתקנו את מה שכביכול הוא בעצמו עשה. למעשה, המילה בראשית, מתי נאמרה? למרות שזה, בכלל מישהו אמר בראשית? מה אנחנו יודעים שכתוב בתורה? מה נאמר בתורה? הדיבור הראשון שכתוב בתורה? ויאמר אלוהים יהי אור ויהי אור. זה הפסוק השלישי. המילה בראשית לא נאמרה, אבל חז"ל אומרים זה מאמר סתום. מאמר סתום, הכוונה זה סוד כמובן מאוד גדול, זה מאמר ולא מאמר. מצד אחד זה מאמר, מצד אחד זה מאמר סתום. בפשטות, מתי זה נאמר המאמר הזה? ביום בריאת העולם. בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ. מתי זה היה היום הראשון של בריאת העולם? כ"ה באלול. לפי שיטת רבי אליעזר הגדול, זה היה בכ"ה באלול. על כ"ה באלול היה את המילה בראשית. את המילה בראשית. אומר רבנו ארי הקדוש, בשבירה, השבירה שהייתה בעיניים, מתי היא הייתה? מה היה התאריכים שלה? אומר רבנו ארי הקדוש, זה היה שבוע לפני בראשית. מי' ז' באלול, שלפני בריאת העולם, עד כף ד' באלול של בריאת העולם, כבר היה את העניין של השבירה בעיניים. זאת אומרת שהעולם נברא עם השבירה. העולם נברא בשבירה, אבל אם הוא נברא עם השבירה, הוא גם נברא עם התיקון. אז מיד גם, זה בראשית מאמר סתום שהוא כולל את השבירה, הוא כולל 6,000 שנה והוא כולל בתוכו כבר את התיקון. מכיוון שהשבירה הייתה בעיניים, אז לכן גם התיקון הוא צריך להיות בעיניים. זה אבא עתליה. זה מה שרבנו אומר, בראשית לעיני כל ישראל. ובראשית יש כבר את היד הגדולה שעשה משה לעיני כל ישראל, תיקון העיניים. לכן התורה מסיימת בתיקון העיניים, לעיני כל ישראל מרמז בזה. קצת נראה את הנקודה הזאת, ראיתי רמז נפלא מאוד שהבני שכר כותב על העניין הזה. אומר, כתוב בפרקי חלות של רבי ישמעאל כהן גדול, כתוב השמות של משיח בן דוד ומשיח בן יוסף. השם של משיח בן דוד מופיע בהרבה מקומות בחז"ל, בזוהר, במדרשים, בילקוט שמעוני ועוד. אבל השם של משיח בן יוסף, המקום היחידי שזה כתוב זה בפרקי חלות, בחז"ל, אחר כך מביאים את זה, אבל כמובן בחז"ל, המקום היחידי זה בפרקי חלות. אז אומר רבי ישמעאל בפרקי חלות, שמשיח בן דוד נקרא מנחם בן עמיאל, ומשיח בן יוסף נקרא נחמיה בן תכף אני זוכר, בא רגע השם שלו. שתי דקות בזה. לא, זה. נחמיה בן מה? טוב, בכל אופן, שם זה כתוב השמות של שניהם. אומר הבני שכה. של משיח בן דוד, מה הוא היה? מנחם בן עמיאל. אז זה המדרש אומר, ותפרוס ציון ידיה כי אין מנחם לה, כי באותו יום של החורבן לא היה לה את מנחם, לא היה את משיח בן דוד, לכן היה את החורבן. משם מדייק המדרש, שמשיח נולד בתשעה באב. זה הדיוק, זה מדרש רבה בפתיחת אסתר. שם כתוב שמשיח, מה שכתוב שמשיח בן דוד נולד בתשעה באב, אז שם זה המקור שזה בחז"ל. מה? בהשערה או שזה בגליה? חז"ל, זה קצת, מנחם אין לה. מנחם אין לה באותו רגע של החורבן.
אז אוקיי, אני אגיד את זה ככה. המדרש מדייק שהפסוק הזה, איך זה כתוב? רק צריך לזכר באיזה. יש שם דיוק, המדרש מדייק, המקור של זה מדרש רבה בפתיחת הדסטר. שם המדרש מדייק שזה נאמר בלשון שמחה. ואז המדרש שואל, איך זה שמחה? פרסה ציון ידיה, מנחם אין לה. אז איזה שמחה יש בזה? כי זה הולך על החורבן. אז המדרש מדייק שבאותו יום של החורבן לא היה לה מנחם, אבל כל שנה ושנה יש לה מנחם בתשעה באב, כי הזמן הולדת של משיח זה בתשעה באב. עכשיו, כך אומר המדרש. המשמעות, רגע שנייה, המשמעות של הדבר זה, אנחנו לא, קודם כל אנחנו לא יודעים לפרש את זה בדיוק למה כוונת חז"ל. זה לא בהכרח, אולי זה כן, אולי לא. לא, אנחנו לא, זה לא בוודאות שמשיח נולד דווקא בתשעה באב. אורו של משיח ודאי נולד בתשעה באב. אם גם התינוק של משיח נולד בתשעה באב, זה שאלה. אנחנו לא יכולים להגיד את זה מזה. אבל זה מעניין. יש מדרש שנקרא, זה גם מדרש של המוראים, מדרש זוטה. יש מדרש רבה, יש מדרש זוטה. מדרש זוטה כתוב שמעשה באדם שחרש בפרתו את השדה, ופתאום הפרה נפלה לרצפה ולא רצה לעבוד. נתן לה מכות, הקים אותה, שתי דקות, עוד פעם זה. וככה כמה פעמים. עכשיו, הוא לא הבין מה קרה לפרה שלו. מה קרה לה? השתגעה הפרה, והוא נותן לה מכות, היא לא קרה. עד שיצא בת קול ואמרה לו, מה אתה מכה אותה? היא בוכה שעכשיו נחרב בית המקדש. אז לכן היא לא רוצה לעבוד. שמע את זה, התיישב על הרצפה והתחיל לפקוט. אותו יהודי. ואחרי, עבר איזה שעתיים, אמר המדרש, שעתיים, קמה הפרה והתחילה בשמחה לעבוד וזה. אז הוא לא הבין מה קרה, מה עכשיו זה. אז שמע בת קול ואומרת לו, עכשיו נולד משיח בירושלים. אז מיד, והבת קול אמרו לו שעכשיו, זה היה בתשעה באב, עכשיו נולד משיח. מה עשה? לקח איזשהו דבר שתינוקות צריכים, עשה משהו שתינוקות צריכים, הלך לירושלים ואמר, מי שנולד לו תינוק, אני הבאתי לו משהו לי, לא זוכר, זה רצועה שתינוק צריך. אז יצאה אישה ואמרה לו, לפני שעתיים ילדתי, אני צריכה את הרצועה הזאת. כמה זה עולה? אמר לה את המחיר. אז היא אמרה לו, אין לי כל כך הרבה כסף. הוא אמר לה, לא, בסדר, אני אתן לך את זה בחינם. רק אני רוצה, תבואי, אני אראה לך איך לטפל בתינוק. הוא ברא את התינוק, ואז הוא שאל אותה, איך קוראים לתינוק הזה? איך קראתם לו? אז היא אמרה לו, מנחם בן עמיאל. קוראים לו. ואז זה, וכל שנה היה עולה לראות את התינוק הזה, עד ששנה אחת הוא בא לשם, והיא אמרה לו, נגנז התינוק. פשטות, נפטר התינוק, והיא הבינה שכבר זה נגנז התינוק. יש בזה הרבה להריב על הדבר הזה. אז שם יש את השמות של השתי משיחים, ואז אומר על זה הבני שכר, אומר דבר נפלא מאוד, הוא אומר... בני שכר ממתי הוא כאילו? מה הוא היה, תנא? לא, בני שכר מתלמידי תלמידי הבעל שם טוב. היה לפני 150 שנה ויהיה, פחות אפילו. כן, אבל ידוע שרבי עקיבא התבלבל על שמשון, על... בן קוזיבה. בן קוזיבה, הוא התבלבל ולא ידע אם הוא משיח או לא. אוקיי. אז איך אפשר לדעת ש... מה זה קשור לבני שכר? אבל רציתי לדעת אם הבני שכר הוא תנא שהוא לפני רבי עקיבא. לא, לפני 150 שנה. אז אם זה לפני 150 שנה, אני אומר, רבי עקיבא... מה זה קשור? לא, מה זה קשור? אז איך זה יכול להיות שהבני שכר יודע יותר ממה שרבי עקיבא ידע? מה אתה יודע שהוא, מה הוא יודע? לגבי מה שהוא אומר, כאילו. אבל לא אמרתי מה הוא אומר. עוד לא אמרת מה הוא אומר. לא, לא. מה שסיפרנו עכשיו זה מדרשי חז"ל. עוד לא אמרתי את החידוש. המנחם בן עמיאל ונחמיה זה שמות של המשיח שכתוב בפרקי חלות של רבי ישמעאל, שהיה החברותא של רבי עקיבא. זה לא קשור לבני יששכר. זה כתוב גם, מנחם בן עמיאל כתוב במדרש זוטה, כתוב בזוהר הקדוש. כתוב בהרבה מקומות, השם מנחם בן עמיאל. כי אין לה מנחם, זה... בפשטות אנחנו יודעים שזה לא חייב שזה יהיה שמוע פרטי, אלא זה גם על עניין מהותו, שהוא מנחם את עם ישראל. אבל בכל אופן זה לא, בני ישראל הוא משהו אחר.
בני יששכר הוא מאוד חזק בגימטריות, אז הוא אומר שם חידוש נפלא מאוד, הוא אומר שכתוב... עכשיו אני חושב על זה שאני הולך לבית לבדוק את זה. כן, אמרת שאתה לא מפתח. לא, הבטחת. אם לא היית מבטיח לא אכפת לי, אבל הבטחת. אז הוא אומר שכתוב בחז"ל ששלושה מבשרים ופועלי הגאולה. משיח בן דוד, משיח בן יוסף ואליהו. זה אומר שם דיוק מאוד נפלא, אומר שמנחם בן עמיאל, נחמיה בן, שרת את השם שלו, ואליהו ביחד זה גימטריה בדיוק בראשית. הוא אומר שנרמז כל ה... ששורש נשמתם ופעולתם כבר נרמז בבראשית מאמר סתום, וכל העניין שלהם זה תיקון העיניים. זה לעיני כל ישראל. כי הם יתקנו את העיניים. מהו תיקון העיניים? תיקון העיניים, שרבנו התחיל את התורה, שהזוהר, שיש רומי זעירתא ורומי רבתא, עננים על העיניים. רומי קטנה ורומי גדולה. רומי זה בעצם השקר, זה הפיתוי של העולם הזה, שמונע בעצם, ומה השורש שלו בעצם? מה השורש של, של רומי זעירתא ורומי רבתא? מהשבירה שהייתה באור העיניים. השבירה שהייתה באור העיניים, זה יצר את העננים האלה. עכשיו, העננים האלה יצאו שבראייה האמיתית, שאין לנו את הראייה האמיתית. יש לנו עכשיו את הראייה אחרי השבירה. אז עכשיו אנחנו רואים את העולם הזה, ואנחנו רואים את רומי זעירתא, רומי רבתא. כתוב בספרים הקדושים, מה זה רומי זעירתא? רומי זעירתא זה תאוות הגשמיות של העולם הזה. רומי רבתא זה התאוות הרוחניות של העולם הזה. בעיקר, הרומי זעירתא זה התאווה הידועה, שזה לכן ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם, והרומי רבתא זה העניין של עין טובה, לתקן את העין הרע. עין הרע זה הקפדות על השני. אז שתי הדברים שצריך לתקן זה רומי זעירתא ורומי רבתא, הם העננים על העיניים, וזה סוד השבירה. סוד השבירה שבעצם אנחנו רואים את הגשמיות של העולם הזה ומקפידים על העולם הזה. זה שתי הבחינה של העננים על העיניים. וכל העבודה של המשיחין שהם בבראשית מאמר סתום כבר היה שבירה, כי השבירה הייתה לפני זה. אז בתוך הבראשית מאמר סתום, זה בתוך הבריאה כבר כלול השבירה, אבל כבר כלול התיקון. והתיקון כלול זה בעצם שתי משיחים ומאליהו הנביא, שהבחינה הזאת. העבודה שלנו זה למעשה לתקן את הראייה. ועל התניה אומר, דבר מאוד יפה על הנקודה הזאת, אומר שכל מה שמשה רבנו רצה לעשות זה רק לשנות מצווה אחת של התורה. לעלות מדרגה. איזה מצוות הייחוד והאמונה? מהי המצוות של הייחוד והאמונה? שמע ישראל השם אלוקנו השם אחד. אז אומר הבעל התניה שמשה רבנו רק רצה להפוך את זה ראה ישראל השם אלוקנו השם אחד. לעלות משמע ישראל לראה ישראל. שזה למעשה הדרגה, דרגת בתיקון העיניים, שזוכרים לתיקון העיניים, אז מקבלים בעצם את האמונה במקום יותר פנימי ועמוק, ונמשך במקום יותר גבוה מהשמיעה, שזה סוד הרי, שזה העניין של הראייה. שלכן הבן הבכור של יעקב זה ראובן, ראובן, והבן השני זה שמעון, שמע השם בעוני. זה התיקון של העניין של הראייה ושל השמיעה. התיקון של העיניים זה רומי זעירתא ורומי רבתא. רומי זעירתא זה בפשטות, זה העולם הזה מושך אותנו. מושך אותנו להסתכל ולבחון. עכשיו היה זה, מישהו הראה לי עכשיו איזה מכונית, ממש, הוא אמר לי, אני לא ראיתי את זה אף פעם, הוא אמר לי שזה ממש משהו שעוד לא נראה בארץ. הוא אמר לי, מה שאתה שמות, הוא בקיא בכל זה. אמר לי, מה? יכול להיות. אז האדם נמשך אחרי זה, אדם, אז זה מוצא חן בינינו. זה רומי זעירתא, זה העננים. ורומי רבתא זה העניין של הכבוד, של הגאווה ושל ההקפדה, זה לראות בשני את החסרונות וכן הלאה. אז ברגע שאנחנו עובדים על שתי הדברים האלה, ולא תטורו הגשמי, וגם עין טובה, לתקן את העין, את ההקפדה, לתקן גם את ההקפדה, אז אנחנו זוכים להסיר את העננים מעל העיניים, ואז האדם באמת מגיע לראייה האמיתית. מה זה הראייה האמיתית? זה לראות את הקדוש ברוך הוא עין בעין, כמו שיהיה לעתיד לבוא. כל העבודה. לכן, מי יתקן את העיניים? זה מה שהבני שכר מביא את החידוש הנפלא הזה. מי יתקן את העיניים? בעיקר תיקון העיניים יהיו על ידי המשיחין ואליהו.
לכן הם נרמזים בבראשית מאמר סתום, ששם בהעלמה כבר יש את התיקון, של מתי הוא מתגלה, בסוף הדורות, זה בסוף התורה, לכל היד הגדולה והחזקה שעשה משה לעיני כל ישראל, שזה תיקון העיניים. אומר הבני שכר, למעשה הוא מביא את זה מרבנו אריה הקדוש בשאר הכוונות, שעיקר הזמן של תיקון העיניים זה תמוז ואב. אומר הרבנו אריה כותב שחודש תמוז זה תיקון עין ימין, וחודש אב זה תיקון עין שמאל. זה הזמן. התיקון עין ימין, עכשיו זה בתמוז, זה רומי רפטה, זה לתקן את ההקפדה, והעין שמאל זה לתקן את התאוות של העולם הזה. זה שתי הבחינות האלה. העבודה שלנו, כמו שאמרנו, זה בשתי הנקודות האלה. לכן, צריך לדעתי בזה יסוד מאוד גדול. מי שמרגיש בנפשו שדווקא יש לו עבודה גדולה מאוד בזה, כגון, למשל, שיש לו ניסיונות מאוד גדולים בשמירת העיניים, או שיש לו ניסיונות מאוד גדולים בהקפדה, אתה יודע לדעת כלל גדול. הייתי השבוע דבר נפלא מאוד, בשם הרמת ואלי, שאומר, ככל שיש לאדם יותר ניסיונות בדבר, סימן שיש לו יותר כוח לתקן את הדבר. ועד רבה. זאת אומרת, שהתעצמות הניסיונות של האדם, מאיפה שהם מנסים את האדם, איפה שיש לאדם את הניסיונות הכי גדולים, הוא צריך לדעת שם עיקר התיקון שלו, ואם יש לו ניסיונות מאוד מאוד גדולים, אז עיקר הדור תלוי בזה שהוא יתמודד עם הדבר הזה, אז הוא יכול לתקן את זה. וזה בחינה של תיקון העיניים. היסוד, לכן בחיצוניות, האדם יכול לראות על עצמו, או אולי על החבר שלו, שמרחם על הנשמה הזאת, אני לא יודע מזה, אם זה אדם מסתכל על עצמו, הוא אומר, אני לא יודע אם יש לי תיקון, אם הוא רואה את מישהו אחר, הוא אומר, ספק אם יש לו תיקון. זה מה שהוא רואה לעיניים. אז אם הוא יזכה, אדם, וכל הנקודה זה התשובה, תראה, נראה באיזה בחינה, ברגע שאדם יעשה תשובה, אז ככל שהוא ירד יותר, או יתנסה יותר, או שיש לו יותר מלחמות, ככה הוא יכול לעלות יותר. כי זה בדיוק נקודה הופכית. אפילו, זה בעצם הלימוד הגדול שהזכרנו זה כמה פעמים, שאפילו שמואל הנביא שראה את דוד המלך, הוא התבלבל בנקודה של דוד המלך. הוא אמר, זה יהיה מלך, אדמוני, שופך דמים. מה אמר לו הקדוש ברוך הוא? נכון, הוא אדמוני, אבל עם יפה עיניים. כי יש לדוד המלך שאת חושב שתיקון העיניים. הוא לא אמר לקום על רגליך, הוא לא אמר לקום על רגליך. אמר לו, כן, אמר לו, משיחי בא ואתה יושב, קום על רגליך. בסדר, אבל הנקודה של דוד, שאפילו שמואל, שהיה גדול הנביאים, אחרי משה, הוא היה גדול הנביאים בכל הדורות, אפילו שמואל לא ראה עד כמה הפנימיות של דוד כל כך הופכית למה שהוא רואה בעיניים. הוא רואה שופך דמים, הוא רואה את מלך המשיח. בחיצוניות זה אדמוני שופך דמים, בפנימיות זה שמתקן בעצם את כל הבריאה. אתה יכול לקבל את כל הביזיונות, מה זה היפה עיניים? יפה עיניים, כתוב בגמרא במסכת בבא מציע, שדוד המלך אומר, אם יחתיכו לי את הבשר, לא ימצאו טיפה דם אחר, מרוב השפיכות דמים של הביזיונות שעשו לי. כך הגמרא אומרת, דף נ"ט עמוד א', הגמרא אומרת שמה, דוד המלך אומר את הנקודה הזאת. אם נתבונן, השורש, כי הדור שלנו עוסק בשורש, למה, מאיפה אנחנו יודעים שהדור שלנו עוסק בשורש? לא שזה כתוב בספרים הקדושים, אבל מאיפה אנחנו רואים את זה? מעומק הניסיון והקושי, ועומק התהום שאנחנו יורדים, אנחנו צריכים להבין שהירידה לתהום זה בגלל שאנחנו עוסקים בשורש של הדבר. לכן, אין חומות. זה עכשיו לא רק שאין חומות, גם שמו פה אספסיאנוס וטיטוס הביאו זה, הביאו כל מיני זורקי זה, זורקי אבנים, הביאו כל מיני כאלה מכשירים שדופקים בזה, בחומות של ירושלים. היום מי צריך את זה? היום יש אפליקציות, חלונות, רק זה. איפה שאדם הולך, זה כבר זה טילים של הסיטרה אחת. לא צריך בכלל את המכשירים של הזה, זה ההתקדמות. אז המלחמה היא מאוד גדולה. אנחנו צריכים לדעת איפה נקודת הנקודה של שם בעצם כל הבירור. כל נקודת הבירור היא שם. אפשר לראות, חזל אומרים, יש את בלעם, יש את אברהם. יש את בלעם ויש את הצדיקים. מבלעם אפשר ללמוד יסודות מאוד גדולים, מה אנחנו צריכים לתקן. כי כמו שאמרנו, את העולם נתן בליבם, אז כל העולם נמצא בלב שלנו. עכשיו, לא כל העולם עכשיו. כל העולם, כל ההיסטוריה נמצא בלב שלנו. אז יש לנו בלעם. יש בתוכנו נקודת בלעם בלב. ונקודת בלעם הוא שיא הקליפה ושיא התומה.
שיא הקליפה ושיא התאומה. לכן אם אנחנו נזהה את נקודת בינה בתוכנו, זה גם הנקודה השורשית. ואם אנחנו נשים לב, שבוע שעבר קצת דיברנו על זה, שבלעם, לכאורה, אתה רואה בפשט הזה, בכל התורה, לא זכור לי, אפילו שאני אומר לי אפילו בנביאים ובכתובים, אין כאלה דיבורים של התבטלות לקדוש ברוך הוא כמו שיש לבלעם. לא אוכל לעבור פי השם אלוקיי, באים, אומרים לו, בוא לזה, בוא תקלל את עם ישראל, מה אומר להם? תשימו לב איזה דיבורים, לינו פה הלילה, ושמע מה השם אומר לי. הוא גם מובטח שהקדוש ברוך הוא יתגלה לו וגם יגיד לו, הוא לא רק מאמין בקדוש ברוך הוא, הוא במדרגה כזאת שהוא אומר, אם אני צריך לקבל תשובה, אני אקבל אותה, זה לא, בלי שום ספק. לא רק זה, אנחנו רואים שהתורה מידה, כן, הוא קיבל תשובה, ואת הקדוש ברוך הוא בא אליו. אז אחרי כל זה, אם הוא אומר, לא אוכל לעבור פי השם אלוקיי, זאת אומרת, הוא גם אומר אלוקיי, זה יותר גבוה מעם ישראל, זה מדייקים את זה. שעם ישראל אומר, שמה ישראל השם אלוקנו? הוא אמר ביחיד, השם אלוקיי. עכשיו, התורה זה תורת אמת. אז הוא אומר פה על דברים עמוקים מאוד. הקומרנה כותב בספר זוהר חי, וזה מובא במתוק מדבר של פרשת בלעם, הוא מביא את זה, שאם בלעם היה בוחר בטוב, הוא היה יותר גבוה ממשה רבנו, בלעם. אז היה לו ניצוץ, היה לו שורש מאוד מאוד גבוה לזה. למה מה הייתה הנקודה שבעצם הוא נפל? כל הנפילה של בלעם, איפה זה התחיל הנקודה שלו? מה הייתה הנקודה הפנימית של בלעם שנפל? אז זה למעשה שתי מקומות רשי, אפשר לראות בשתי מקומות ברשי את כל ה... וזה שורש הנפילה של בלעם וזה שורש התשובה שלנו. שהקדוש ברוך הוא אומר להם, בלעם, מי האנשים האלה אשר באו אליך? מה הוא אומר לו? בלק בן ציפור מלך מואב שלח אליי מלאכים. בוא לקלל את עם ישראל. אז רש"י כותב שם, וזה דברי חז"ל, רש"י אומר, למה הקדוש ברוך הוא שאל אותו מי האנשים האלה? מה, הקדוש ברוך הוא לא יודע מי האנשים האלה? מה הוא שאל אותו? אז יש שתי תשובות. אחד, הקדוש ברוך הוא נכנס בשיחה עם בן אדם. דרך של להיכנס, כמו עם אדם הראשון, אייקה. אז הוא נכנס איתו בשיחה. אז גם פה עם בלק, עם בלעם, הוא נכנס איתו בשיחה. דבר שני, הוא אמר, תמיד הקדוש ברוך הוא מנהיג את האדם שיש לאדם אפשרות לטעות. אם אתה רוצה לפרש את זה ששאלתי אותך מי האנשים שאני לא יודע, אז תפרש את זה ככה. הקדוש ברוך הוא נותן מקום לאדם לטעות, גם במראות אלוקיים, גם במראות נבואים. הוא מדבר איתו והוא נותן לו מקום לטעות, בבלעם. ובאמת רש"י אומר, בלעם טעה. הוא אמר, ברגע שהוא שאל אותי מי האנשים האלה, זאת אומרת, הוא באמת יודע הרבה, אבל לא הכל. לא הכל הוא יודע. יש זמנים שהוא לא שם לב, הקדוש ברוך הוא לא שם לב. עכשיו אם הוא יגיד לי לא לקלל אותם, אני כבר יודע, אני יודע לזהות את הרגע שהוא לא שם לב, אולי עסוק עכשיו עם איזה מלאכים, אולי עם איזה אומה אחרת, הוא טרוד במשהו, הוא לא ישים לב, אני אקלל אותם. רש"י כותב את זה. אבל, מה בלעם אומר? החז"ל מדייקים, בלק בן ציפור מלך מואב שלח אליי. למה בעצם בלעם אומר, למה הוסיף את המילים מלך מואב? עכשיו רגע שמעת בלק בן ציפור, גם בפרשה זה כתוב קודם לכן שהוא מלך מואב, ומה שבאת לחדש שבלק בן ציפור הוא מלך מואב, זה מיותר. לכן רש"י מביא את החז"ל שמדייקים שבעצם בלעם אמר פה משהו לקדוש ברוך הוא. מה הוא אמר לו? אף על פי שאתה לא מכבד אותי, המלכים בעולם הזה מכבדים אותי. תראה, כאילו יש לו איזה טענה כלפי זה, כלפי הקדוש ברוך הוא, אתה לא מכבד אותי. עכשיו באמת, למה? מי אמר לך ש... לא, הוא מציג לפני מלך העולם, הוא אומר על איזה מלך, רגע, תמיד. צריך קצת... צריך קצת לשים לב. מה בלעם אומר? זה דברי רש"י מה שאנחנו אומרים. בלעם אומר לקדוש ברוך הוא, שהוא הדגיש מלך מואב, מה הוא רוצה להגיד לו? אתה לא מכבד אותי, ותראה איך מלכים בעולם הזה מכבדים אותי. הוא משווה קודם כל את הקדוש ברוך הוא למלכים בעולם הזה. אוהב כבוד, אז הוא עושה את זה. אבל פה מתעוררת השאלה, מי אמר לך שהקדוש ברוך הוא לא מכבד אותך? הנה, אתה רצית שהוא יגיד לך תשובה, הנה, יתגלה לך ואמר לך תשובה, למה הוא לא מכבד אותך? כתוב דבר נורא. מכיוון שהיה לו ניצוץ כזה גבוה לבלעם, אי אפשר בעולם הזה לפעול עם שורש גבוה בלי הרבה צמצומים. אז הוא עבר צמצומים. בלעם עבר צמצומים. אפילו שהקדוש ברוך הוא מתגלה אליו ומדבר איתו וזה, אבל בלעם עבר צמצומים. מה הוא לוקח את כל הצמצומים האלה? לאיזה מקום הוא לוקח את זה? אתה לא מכבד אותי, אתה לא אוהב אותי, אתה לא מעריך אותי מספיק.
אני צריך הערכה, אני צריך אהבה, אתה לא מספיק מעריך אותי. והוא בא בטענה לקדוש ברוך הוא ואומר לו, תראה שמלכים בעולם הזה כמה מכבדים אותי, ואתה לא מתנהג בסדר, אתה לא מכבד אותי. הם צודקים, אתה לא צודק. פה זה השורש של כל הנפילה של בלעם. זה דוד... רגע, שנייה, רגע, רגע, שנייה. אם אנחנו מתבוננים, בזה, כל הצדיקים, איזה צמצומים וביזיונות הם עברו, איזה מיני צער הם עברו, מי יותר גדול מדוד המלך, שכל החיים שלו זה רק מהלכים של ביזיונות וצמצומים. 28 שנה, אבא שלו, שהצדיק הכי גדול בעולם, מת בית יושב נחש, חושב שהוא ממזר, מגדל אותו בתור ממזר, לא רוצה להכיר אותו בכלל, ומתפלל שהוא ימות. וחז"ל אומרים שדוד ידע את זה ואמר לו, היא רצה שלא תיכנס לפניך תפילת הצדיק של אבא שלי שרוצה שאני אמות. איך שכבר נודע לישי שדוד לא ממזר, התברר לו כל הטעות הזה, מיד כבר קם שאול לרודף אחריו. עבר העניין של שאול, מיד התחילו כל המלחמות שלו, יותר קשה מהכל מתוך הבית שלו. הקשה תרבות רעה בביתו של אדם ממלחמת גוג ומגוג, בתוך הבית שלו, אמנון ותמר, אבשלום, כל מה שעובר כל הימים שלו. למעשה, יש מישהו שעבר צמצום וביזיונות והסתרת פנים יותר מדוד המלך? הגמרא אומרת שאפילו חלומות טובים לא היה לו, שלא היה לו מנוחה אפילו בלילה. הגמרא מסרת ברכות אומרת, הוא היה כל יום עושה טבעת החלום, דוד המלך. אפילו בלילה לא נתנו לו איזה רגיע לדוד המלך מרוב הצמצומים. מה ההבדל בין דוד לבלעם? בלעם אומר לקדוש ברוך הוא, כמו, בכלל שאומרים את זה, כמו ילד, אתה לא מכבד אותי מספיק, אתה לא אוהב אותי, ממש טיפול רגשי, צריך לבוא טיפול רגשי בלעם, הוא לא יכול לקבל את הצמצום, לא יכול לקבל את הצמצום באמונה. ודוד המלך, בנבל עשור הזעם הלך, שיר חדש השיר הלך, חצות לילה קום להודות לך על משפטי צדקך, בשם מעלה לדבר, באלוקים מעלה לדבר. אתה רואה את החילוק בין בלעם לדוד, השורש זה הכל מתחיל, איך אדם מקבל את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. ברגע שאדם כועס על הקדוש ברוך הוא, זה כבר, זה הכניסה לדרך של בלעם. ברגע שאדם מקבל את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, זה הדרך של דוד. רואים את זה אחר כך, הוא הלך. הקדוש ברוך הוא אמר לו, בפעם השנייה אמר לו תלך. אבל עם כל זה, והתייצב מלאך השם בדרך. רש"י מדייק שם, למה לא כתוב, למה כתוב מלאך השם ולא מלאך אלוקים? מלאך של רחמים להציל אותו. הקדוש ברוך הוא ריחם עליו, אמר לו, שלח אליו מלאך שיציל אותו. אחרי שנפקחו העיניים של בלעם וראה את המלאך, מה בלעם אומר למלאך? אם ראה דבר בעיניך, שוב, אני חוזר. אמר לו, לא, לך ואת דבריי טובים. הרי לכאורה לא מובן. אם המלאך נשלח להציל את בלעם, ובלעם אומר, אם ראה בעיניך הדבר, אז אני חוזר הביתה. למה המלאך אומר לו, למה המלאך מסכים שהוא ילך? הנה, נשלחת בשביל להציל את בלעם, ובלעם אומר לך, אני מתבטל אליך, אני שומע בקולך, אני מוכן לחזור. למה המלאך לא אמר לו, תחזור, לא אמר לו, אתה תלך ותדבר, את אשר עושים בפיך תדבר. למה לא? אז רש"י אומר את זה. כי בלעם אומר את הדבר הזה למלאך בכעס, בהקפדה, בהתרסה כלפי הקדוש ברוך הוא. אומר, אני כבר הבנתי מי אתם. הוא אומר את זה ככה, רש"י, זה רש"י אומר. למוד הקדוש ברוך הוא כבר לעשות את זה. אמר לאברהם אבינו, קח את בנך ועלהו לעולה. אחר כך שלח מלאך ואמר לו, לא, אל תלך. גם לי. אתמול הוא אמר לי בלילה שאני יכול ללכת, עכשיו שלח מלאך שאני לא אלך. ברגע שהוא אמר את זה בהתרסה, זה התרסה כלפי ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, אמר לו, לך תאבד את כל העולם שלך. אז הוא איבד את כל העולם שלו. בלעם בנקודה הזאת. אז כתוב, הזכרנו את הספר לפני שבועיים, הזכרנו את הספר מבשר טוב של האדמו"ר מביאלה. אז היום ראיתי באחד הפרקים שם הוא כותב, האדמו"ר מביאלה כותב, הוא קצת זה, מסביר את גודל התיקון והשורש של הדור הזה, כמה זה קשה, כמה קשה התיקון של הדור הזה. הוא נכנס שם אפילו לנקודות קצת לא... צריך קצת לב חזק לראות שם מה שהוא כותב, וכותב את הגלגולים של הדור הזה וכל הזה. הוא אומר, מאיפה מתחיל כל התיקון של הדור הזה? הוא אומר, מנקודת הקבלה, מקבל את כל ההנהגה של הקדוש ברוך הוא באהבה, הוא בין אדם לחברו. כי זה אבא עתליה. כשאדם מקבל את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא באהבה, אז גם הוא יכול לקיים ואהבת לרעך כמוך. זאת אומרת, מפה מתחיל כל התיקון שלנו. בלעם,
זה שורש הקלקול, ודוד זה שורש התיקון. לכן הוא בחינת מלכה משיחה. הכל מתחיל בעצם מהקבלה של ההנהגה של, של, של הקדוש ברוך הוא. זה מה שהוא אומר עם יפה עיניים. כי התיקון של ההקפדה הוא יותר גבוה מהתיקון של התאווה. אף הפי שצריך את שתיהם לתקן. צריך לתקן גם את הנקודה של התאווה, שזה ולא תטור אחרי לבבכם ואחרי עיניכם, שזה תאוות העולם הזה. וצריך לתקן, זה רומי זהירתה. וצריך לתקן את רומי רפתה, שזה ההקפדה והכעס על, על הזולת. את שתי העננים האלה צריך לתקן. ועם כל זה, תיקון ההקפדה הוא יותר גבוה. הוא יותר שורשי ויסודי, זה העניין של התיקון. זה, לכן גם זה תיקון באמת יותר קשה. אפילו שבפשטות, לנו נראה שתיקון התאווה הוא יותר קשה, זה ברובד הנגלה, אבל ברובד הפנימי, התיקון של ההקפדה הוא יותר קשה. והתיקון של ההקפדה זה שלא יהיה לאדם שום רגע של הקפדה על הזולת. שום נקודה של הקפדה על הזולת. כמובן שיש מדרגות, יש מציאויות, שהאדם כבר לא יכול לברר את זה. זה כבר צריך שהכוח אלוקי שיבטל את ההקפדה. אבל עלינו מותר לעשות עלינו מה שאנחנו יכולים. ראיתי דבר נורא, עד כמה הדברים האלה עמוקים וכוללים, הנקודות האלה, שהמידות של האדם, מה שאדם, בפרט הכעס, ההקפדה והקנאה, כשאדם לא מתקן את זה פה בעולם הזה, הוא עולה למעלה, ואפילו יש לו שכר, הוא בגן עדן, יש לו מצוות ומעשים טובים, זה עדיין איתו ניצא שם. אדם יכול להיות בגן עדן עם הקפדות, עם הקפדות וכעסים אפילו בתוך הגן עדן. זה העניין של הגמרא, מה שהיא מספרת, על נבות הישראלי. נבות הישראלי, מה, הוא לא צודק? מה שאחיו עשה לו? לא יודע שהוא צודק. אולי זה היה קרם אבותיו. ופתאום הוא רוצה לי, אחיו פתאום קיבל איזה רגש על הקרם הזה. מה אתה מקבל על זה? הוא אומר לך, זה מאבותיי. נבות הישראלי אמר לו, זה מאבותיי. הוא בא עצוב. גם לפעמים זה רואים איך הנקודה של חמדת העולם הזה, המידות, היא כל כך מלווה אותנו כל הזה. אז כתוב בספר מלכים שאחיו בא עצוב הביתה. אשתו, אישה מאוד מאוד טובה הייתה אשתו. אוהבת, תומכת, דואגת לו. אמר לו, אחיו, בעלי היקר, למה נפלו פניך? ואז הוא מספר לה שהוא רוצה את קרם נבואות הישראלי. הוא אומר, מה, מזה מצטמצמים? מה הבעיה? אני אביא לך את זה, חכה. עשתה שם איזה תרגיל, העדות שקר על נבואות הישראלי, הרגו אותו, וכל הרוגי המלכות, כל הרכוש שלהם, הקרקעות שלהם למלוכה, וברוך השם, אחיו יכול לעשות התבודדות בקרב של נבואות הישראלי. הוא רצה לטייל, היה שם עצי תפוחים עם ריחות טובים, הוא רצה לזה. היה לו צמצום שלא יכול ללכת לטייל שם לאחיו. עכשיו, הנבואות עלה למעלה. אנחנו לא יכולים להבין שלנבואות הישראלי יש הקפדה בלב על אחיו? זה לא מובן? מה הגמרא אומר? זה דבר נורא. שהקדוש ברוך הוא אמר שהגיע הזמן להרוג את אחיו, שהגיע הזמן שהוא יהרג, אז שאל הקדוש ברוך הוא למעלה, מי ילך להטעות את הנביאים שיגידו שיעלה במלחמה? אז נבואות ישראלי, נשמתו של זה, רוחו של נבואות הישראלי, אמר אני אלך להטעות אותם. הלך והטעה אותם, נהרג אחד, והקדוש ברוך הוא אמר לנבואות, צא ממחיצתי. למה צא ממחיצתי? אם אתה מקפיד, אם יש לך הקפדה, אתה לא יכול להיות במחיצה שלי. אם עדיין לא עבדת, עדיין לא תיקנת את מידת הכעס, אתה לא יכול להיות במחיצתי. באמת זה דבר נורא, הדבר הזה. זאת אומרת, אדם עולה למעלה, הוא צדיק, הוא במחיצתו של הקדוש ברוך הוא. הוא יושב במטיבת הדרכיה, זה לא מקום פשוט לשבת במחיצתו של הקדוש ברוך הוא. ועם כל זה, בניסיון, אפילו שם למעלה יש ניסיון. בדבר הזה. ושימו לב, הראשונים מדייקים את זה. הרי הקדוש ברוך הוא אמר מי ילך לתות את הנביאים. כלומר, היה מישהו צריך להיות שליח. הקדוש ברוך הוא ביקש מי ילך להיות שליח. אז מה אתה כועס על נבות? אז בעצם, לכאורה, נבות אמר, אתה שלחת מי מוכן להיות שליח? אני התנדבתי להיות שליח. אומרים הראשונים, זה כתוב בראשונים, שהגלוי וידוע לפני הקדוש ברוך הוא שהוא לא עשה את זה מצד לשם שמיים, לעשות שליחות השם מצד ההקפדה. הייתה בו הקפדה, לכן הוא נענש על זה. צא ממחיצתי. הדבר הזה, עד כמה שאדם עולה עם כל המציאות הפנימית שלו למעלה, לא מציאות שלו למעלה, גם רואים, יש גמרא במסכת גיטין, שאונקולוס רצה להתגייר,
אז הם, היום יש כזה סיאנסים, אבל שם זה, אז הם היה הרבה יותר משוכלל הסיאנסים. היום מעלים רוח בכל שיודעים מי זה, מי יודע מי עולה שם, זה גם, זה יכול להיות זה, משהו מסוכן. אז הם העלו, הם יכלו לעלות באוב את מי שהם רוצים. אז מה, קודם כל אני רוצה לשמוע דוד שלי. מה הוא אומר? טיטוס זה היה דוד של אונקלוס. אז מה הוא אומר לו? הוא שאל אותו, מי חשובים בעולם הבא? מי חשובים בעולם הבא? אמר לו ישראל, אמר לו, מה הוא, שאל אותו, מה הוא להתגייר? אני רוצה, חשבתי על התגיירות, מה אתה אומר? הוא אומר, אל תדרוש טובתם כל ימי חייך. אז לכאורה זה לא מובן. אתה אומר, אתה בעולם הבא כבר. טיטוס כבר נמצא למעלה. הוא רואה כבר את החשיבות של עם ישראל. למה אתה אומר לו לא להתגייר? ולא רק זה, אחר כך הוא גם שאל את בילם את אותו דבר. אמר לו בילם אותו דבר, הם הכי חשובים ואל תתגייר. וזה, נהפוך הוא, לך תסנא אותם והיו צריה לראש. ומי שנרם איתם יהיה, אתה תזכה ל... מה זה תזכה אותה? שורפים אותך בגיהנום, הגמרא אומרת, שהוא בעצמו אומר, שורפים אותך בגיהנום, ואתה אומר, אתה אומר לו לא, לך תלחם איתם, אתה מאחל לו גם כן להיות בגיהנום. זה לא מובן כל המהלך הזה. אז זה מובא בספרים דבר נורא. המהות של הנפש של האדם, מה שיש לו בעולם הזה הולך איתו לעולם הבא, ואם פה הוא לא אוהב את הקדושה ולא אוהב פה את התורה ואת עם ישראל, הוא לא יכול לאהוב למעלה. הוא רואה שזה הכי טוב, הוא רואה שזה הכי חשוב, הוא רואה את הגן עדן, הוא רואה את החשיבות, הוא לא יכול להתחבר עם זה. הוא שונא את זה גם שהוא למעלה. פה עוד יש הסתרה בעולם הזה, שם אין כבר הסתרה. רואים מהגמרה הזאת, זה, ואף על פי כן, ואף על פי כן הדבר הזה. אז זה... וגם ישראל הם דרגו. מה? וגם ישראל ככה? זה המשך הגמרה שם המשך הגמרה אומרת, הגמרה אומרת שהוא אלא את האיש ההוא, את הנוצרי, אלא את האיש שלו. אז הוא שאל אותו, מי חשוב למעלה? הוא אמר לו ישראל. הוא אמר לו, מה זה? מה הוא להתגייר? הוא אמר, דרוש טובתם, אל תדרוש רעתם. אז יש שלומדים, זה גמרא שהרבה דנים בגמרא. דרוש טובתם, אל תדרוש רעתם. הוא אמר את זה לאיש ההוא? הנוצרי אמר את זה לאונקלוס. לדרוש בטובת ישראל. כן, לדרוש בטובת ישראל. מכאן, יש מי שרוצה להביא מפה ראיה, שאף על פי שהוא קלקל והשחית כל כך הרבה כזה היה זה, אבל אתה רואה שהוא יהודי, אז זה ההבדל בין בילם וטיטוס לבינו. יש פירוש כזה, יש כאלה שמאוד מתקשים בפירוש הזה, כי גודל התומה שהוא גילה והמשיך בעולם היא נוראית, נוראה מאוד, אז זה לא מקבלים את זה. אז יש כאלה שרוצים להגיד שזה כל מיני פירושים על זה. אבל ראיתי שהבן איש חי כותב על זה דבר מאוד מעניין. הבן שלך בבן יהודה אומר על זה, מה זה דרוש טובתם? אל תדרוש רעתם. אם תדרוש רעתם, תלחם איתם, לא תצליח. דרוש טובתם, תהיה אוהב שלהם, וככה תוכל להפיל אותם לגמרי. זה מבחינה, אתה צילני מיד אחי, מיד אחי. תהיה אח שלהם, ותפיל אותם לתאוות העולם הזה. אז באמת הוא אמר דבר לא טוב. אבל רק הוא היה תחכם מבילם וטיטוס. אני רוצה... הוא היה גם בדי יותר צדיק. מה? הוא גם בוודאי היה יותר צדיק. הוא יהודי. המשפט לאלוהי יעקב, משפטיך תאום רבן, זה לא העניין שלנו, בטח לא בעניינים כאלה, כי זה לא פשוט. זה לא... הרי בסופו של דבר, מי שגילה ופעל את הנצרות בעולם, זה לא הוא. וגם זה היה... זה היה אחריו, אבל... בספרי המקובלים כתוב שהוא הניח את כל השורש לכל הפעולה הזאת. לכן התאומה שזה לא היה, זה לא היה דבר פשוט. זה הייתה תאומה מאוד מאוד גדולה, אבל אנחנו לא מבינים בזה, לכן אין לנו גם מה להתעסק בדבר הזה. החוכמה שלו הייתה, זה לא דברים פשוטים, הדבר הזה. זה פעולות שאנחנו לא, פשוט לא מכירים אותן עד איך הדברים מגיעים. על כל פנים, אז זה תיקון העיניים, זה למעשה, כמו שאמרנו, העיקר של תיקון העיניים זה התיקון של ההקפדה. זה לא להקפיד. ואין לך דבר יותר קשה מזה. אין דבר יותר קשה. זה בפרט שאדם נפגע, פוגעים באדם, והפגיעות יכולות גם להיות גם ברוחניות, להשפיע על רוחניות, זה מאוד מאוד קשה. לכן פעם הזכרנו שיש, כתוב, בגמרא בסנהדרין כתוב, אלה שאין להם חלק לעולם הבא. 14 דפים, הגמרא אומרת,
על כל המלאכים והאידיוטות שלהם חלק לעולם הבא. אחרי כל 14 דפים האלה, הזה, יש שורה אחת, שורה אחת. ודורשי רשומות דרשו, כולם באים לעולם הבא. יש את הפסוק, עלי פלשת השליח נעלי, עלי אדום השליח נעלי, עלי פלשת יתרואי. הגמרא דורשת את הפסוק הזה, זה הדורשי רשומות, היא דורשת איך כולם באים לעולם הבא. דואג האדומי והחיתופל וכולם באים. אז שם יש דבר מאוד מעניין, שהגמרא אומרת, עלי אדום השליח נעלי, דורשים את זה, אדום זה דואג האדומי, השליח נעלי, אני אנעל אותו בגן עדן. לא רק שאני אכניס אותו לגן עדן, אני גם אנעל את השערים שהוא לא יוכל לצאת מגן עדן. ככה אומרת הגמרא. אומרת הגמרא, ומה ישיב הקדוש ברוך הוא למלאכי השרת שיקשו עליו, ומה תגיד לדוד? דוד כואב לו, מה זה אתה מכניס אותו? הוא רצה להרוג אותי. דואג אדומי רצה להרוג אותי, איך אתה מכניס אותו לגן עדן? מה אומר להם הקדוש ברוך הוא? עליי לעשותם רעים. כן. הקדוש ברוך הוא אומר עליי לעשותם רעים. עכשיו פה זה שאלה. מתי הקדוש ברוך הוא בפשטות יכניס את דואג אדומי לגן עדן? בפשטות שיבוא משיח. בוא נגיד שזה הפשט הפשוט. זאת אומרת שזה כבר 3,500 שנה, 3,300 שנה, לא משנה כמה זמן, יותר מ-3,000 שנה, שדוד בגן עדן, בתענוגים, בעולמות הרוחניים הכי הכי עליונים, ועדיין חב לו או חשוב לו אם הקדוש ברוך הוא מכניס את דואג האדומי לגן עדן או לא מכניס אותו לגן עדן. זה עדיין מפריע לדוד שדואג האדומי יהיה בגן עדן? עד כדי כך? מה רואים מהגמרא הזאת? כן, שכן, אפילו דוד. ורק מה שהקדוש ברוך הוא אומר עליי לעשותם רעים, רואים פה שיש הקפדה שהקדוש ברוך הוא אומר זה כבר מוטל עליי לפתור את זה. זה כבר לא בגדר האדם, לא בגדר העבודה האנושית לפתור את זה. לכן, הקדוש ברוך הוא לא מקפיד על דוד המלך שיש לו הקפדה על דואג האדומי. הוא אומר, כן, זה שיש לו, הוא צודק בזה שיש לו הקפדה, ואני כבר צריך לפתור את הבעיה הזאת. כי בגן עדן חייב להיות שלמות בין, של ראות ואחווה בין כל הנשמות. זה חייב להיות. הקדוש ברוך הוא אומר, יש מצבים שכבר אני צריך לפתור אותם. זה כבר לדואג. מה? לא, לא, מלאכי שרת אומרים, מלאכי שרת, מה תשיב לדוד שישאל אותך למה אתה מכניס אותו לגן עדן? הוא רצה להרוג אותי. הגמרא אומרת מפורש שזה ההקפדה הולכת על דוד. זה לשון מפורשת. מה? ראי, לא, שמה זה ראות, אבל יכול להיות שאפשר לדרוש את זה, זה עם עין. ראות עם עין, אבל יכול להיות עין ואלף מתחלפים, יכול להיות שאתה צודק שבאמת עליי לעשותם רעים זה בראייה שלמה ביותר, בראייה שלמה ביותר. זה נגיד לסיום, הזכרנו את הנקודה של הנוצרים, נגיד את זה לסיום, שרבי אליעזר הגדול זה היה בחינה של שאנחנו רואים שהיה לו עבודה מאוד גדולה בנקודה הזאת, ולכן בעצם מה העבודה בזה? כשאדם עובר הרבה ביזיונות וצמצומים, הוא כל הזמן מעלה את זה לקו זכות. מסתכל בנקודה הטובה של זה. וככל שהצדיקים והנשמות יותר גדולות, אז הם יקבלו יותר ביזיונות בעולם הזה. זה אבא אטליה. זה כל הקשיים של הצמצום והביזיון, זה לפי זה. אבל צריך לדעת שכל נקודה של זה, כל נקודה שאדם מקבל ודן את הקדוש ברוך הוא, את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא לקו זכות, אין אשר את גודל התיקון שנעשה בזה. אז אני רק נגיד שתי נקודות בזה. יש מעשה בגמרא במסכת תענית שרבי אלעזר בן פדת, זה סיפור ידוע, רק יש שם איזה נקודה להתבונן בה. שרבי אלעזר בן פדת היה אני מאוד גדול, יום אחד הוא הקיס את הדם והוא התעלף מרוב ולא היה לו אפילו חתיכת פרי להשיב את נפשו. אז הוא התעלף, הקדוש ברוך הוא בא ואמר לו, אם אתה רוצה אני אחריב את העולם, אני אברא אותו מחדש, אולי תיברא אולי יהיה לך קצת מזונות. מה זאת אומרת אולי? למה זה אולי? אם אתה כזה לא יודע להגיד את זה? וחוץ מזה, בשביל לתת לרבי אלעזר בן פדת חתיכת תפוח עץ צריך להחריב את העולם? אפשר לתת לו תפוח עץ? מה הוא רצה? מה הוא רצה? וילות בצרפת? הוא רצה בזה? רצה בסך הכל תפוח עץ שיהיה לו. אז רבי אלעזר בן פדת שאל את הקדוש ברוך הוא, עברתי כבר חצי מהחיים שלי? אז הוא אמר לו כן. אז הוא אמר לו, אתה יודע מה, עברתי חצי מהחיים שלי, בוא כבר נסיים את זה, מה עכשיו נחריב, נברא, כבר עברנו חצי, בוא נסיים כבר את הזה. מה אומר לו הקדוש ברוך הוא?
על זה שהסכמת איתי והסכמת שאני לא אחריב את העולם, יש לך י' ג' נאות של הפרסמון בגן עדן, שכר. ידוע שזה שכר מאוד גדול. עכשיו, מה הדיוק פה? הדיוק פה שהקדוש ברוך הוא לא אומר לרבי אלעזר בן פדת על התורה שלמדת, על המצוות שקיימת. היו"ד ג' נאות של הפרסמון הזה שהסכמת איתי בהנהגה הזאת, יש לך את השכר הנורא הזה שנקרא י' ג' נאות של הפרסמון. ופה אנחנו רואים כמה הסכמה היא, איזה תיקון עמוק זה שאדם מסכים עם ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. לכן, זה לעומת, כדי להגיע לנקודה הזאת, ולהגיע את זה בעומקה, בפנימיות שלה, תמיד, הכרות של הנשמות יותר יכולות לסבול את זה, הם יעברו ביוק את המצב ההופכי. אחד הצדיקים שראו את זה, זה רבי אליעזר הגדול. זה כמה ביזיונות, וזה, עד כדי כך שכל החכמים מנדים אותו. בשעה שידוע שהוא החכם היותר גדול מכולם. כולם מנדים אותו. זה, הנידוי של רבי אליעזר הגדול זה סוד וזה מקום מאוד מאוד גבוה, אני לא שואל, כי הוא למעשה שורש, השורש שאני שמע שזה בשורש הבריאה, קצת דיברנו על זה, יש כמה ראיות לזה. על כל פנים, אומר רבנו אריה הקדוש, שרבי אליעזר הגדול היה גלגול של ראובן. כי כל התנאים היו גלגולים של השבטים, ועשרת הרוגי מלכות הם היו תיקון של מכירת יוסף. מכירת יוסף היה גם במקום מאוד גבוה. אז אספר את הגמרא במסכת עבודה זרה, שרבי אליעזר הגדול נתפס לבית האסורים. לבית האסורים, ורצו להרוג אותו. והיה לו את המשפט. אז כבוד השופט הרומאי, הגמרא מציין, קוראת לו ההגמון. אמר לו, זקן שוטה עוסק בדברי שטות, כלומר לומד תורה. אז רבי אליעזר אמר לו, הדיין צודק בדינו. מה אמר רבי אליעזר? הצדיק עליו את הדין לפני הקדוש ברוך הוא. עכשיו ההגמון השוטה הזה חשב שהוא אומר את זה עליו, אז הוא אמר, אם אתה מצדיק את הדין שלי עליך, אני משחרר אותך, לך הביתה. הלך הביתה, שחרר אותו, שחרר את רבי אליעזר הגדול. כשהגיע הביתה היה בצער מאוד גדול. הוא אמר, אם נתפסתי לזה, אז יש לי אבון. מה האבון שלי? והוא לא ניסה להבין על מה הוא נתפס והוא לא ידע. בא אליו רבי עקיבא לבקר אותו, ואמר לו, מורי ורבי, על מה אתה בצער? אז אמר לו, לא מצליח לגלות על מה נתפסתי. אז אמר לו, רבי עקיבא אמר לו, רבנו לימדתנו, שמה נזדמן לך דבר חוכמה או תורה מאמינות, מהאפיקורסים, ונהנית מזה, ועל זה נתפסת? אמר לו רבי אליעזר, אמר לרבי עקיבא, עקיבא הזכרתני וניחמתני. אומר לו, פעם אחד הייתי בשוק של, אם אני לא טועה, בשוק של ציפורי, ובא אליי יעקב איש כפר סחניה. וכתוב שיעקב איש כפר סחניה היה מתלמידיו של הנוצרי. ושאל אותו יעקב איש כפר סחניה, שאל את רבי אליעזר הגדול, אמר לו, לא תביא לבית השם אלוקיך אתנן זונה. אמר לו, האם הגיע אתנן זונה, מה הוא לעשות ממנו בית הכיסא לכהן גדול? האם מותר לקחת את האתנן זונה לבית הכיסא? אז אמר לו רבי אליעזר, באמת אני לא יודע. אז אומר לו, אז יעקב איש כפר סחניה אמר לרבי אליעזר, כך לימדני מורי ורבי. כתוב בראשונים שזה היה הולך על הנוצרי, שהוא לימד אותו. אמר לו, מביא לו פסוק ממיכה, ממקום התינופת באו ולמקום התינופת ילכו. מכאן רצה הנוצרי הזה לדרוש שאפשר לבלוט מאתנן זונה בית הכיסא. ואומר רבי אליעזר לרבי עקיבא, ונהניתי מדבריו. אומר, על זה נתפסת. זה עוד פה גם שהאיש ההוא לא נהנה מזה, כי הוא אמר מקום התינופת. אז זה למעשה, זה כתוב בגמרא, זה הפשט. רבנו ארי כותב שבאמת יש בזה סוד, יש בזה פנימיות. שלמה רבי אליעזר נתפס ולא נהרג? מה הסיבה שנתפס ולא נהרג? מכיוון שרבי אליעזר היה גלגול של ראובן. וכל העניין שנהרגו, עשרת הרוגי מלכות, זה היה לתקן ויפוזו זרועות ידיו. עשרה טיפין שיצאו מיוסף, זה עיקר עשרת הרוגי מלכות.
עכשיו, מכיוון שראובן בעצמו לא היה במכירת יוסף, אז בשעה שמכרו אותו הוא לא היה, לכן הוא לא צריך, לכן רבי אליעזר לא היה צריך להיהרג, כי הוא לא היה במכירה של יוסף. אז אומר רבנו הרי הקדוש, אבל למה הוא נתפס לזה? למה הוא נתפס לבית האסורים? כי ראובן אמר, השליחו לבור למען הצילו מידיו. אז על זה שנתת עצה שלזרוק אותו אל הבור, אז אתה תשב בבית האסורים. להרג, אתה לא תהרג, ההריגה זה על הסקוב וזה על המחירה עצמה. והוא לא היה במחירה לכן. כך מסביר רבנו הרי הקדוש את, את המהלך הזה, של זה. עכשיו, שימו לב, ראובן זה שורש הנשמות, כי קורחי ראשית עוני, זה הבחור, זה הטיפה הראשונה של יעקב, היא נמשכת משורש, מהשורש. ולמה בעצם הוא טעה? למה ראובן בעצם טעה? מכיוון שיש קלקול בשורש באור העיניים, אז הוא התבלבל בנקודה הזאת. מה, היה לו שם איזו ראייה מאוד גבוהה שהוא התבלבל בה. הוא חשב שיעקב צריך כבר להיות עם, עם לאה, לא צריך להיות עם שפחת רחל, עם בילה. אבל בעצם הוא טעה פה בראייה רוחנית מאוד גבוהה. ולמה נמשך שהוא טעה את זה? כי הוא בעצם שורש התיקון ושורש הקלקול שבאור העיניים. אז רבי אליעזר היה צריך, זה המשיך התיקון בתשובה של ראובן ובביזיונות של רבי אליעזר הגדול. המשיך את זה. אבל על זה יש חידוש, אמרנו שזה אבני יששכר כותב, שזה חידוש ברוח הקודש להגיד את זה. הוא מביא, בפרקי אבות כתוב, חמישה תלמידים היו לרבן יוחנן בן זכאי, הגדול של בהם זה רבי אליעזר הגדול, רבי אליעזר בן הורקנוס, והיה משבח אותם. אז מה הוא שיבח? מה רבן יוחנן בן זכאי שיבח את רבי אליעזר הגדול? בור סוד שאינו מאבד טיפה. אז אומר אבני יששכר, שאמר רבן יוחנן בן זכאי ברוח הקודש את כל תיקון נשמתו של רבי אליעזר, שהוא בור סוד, הוא אחראי על ההשלכה לבור, אבל מכאן שהוא לא מאבד טיפה, זה בור סוד שאינו מאבד טיפה, הוא לא אחראי על העיבוד טיפה של יוסף, לכן הוא נפל לבור, אבל לא צריך להיות בעשרת הרוגי מלכות. ראינו את זה, אמרנו שזה חידוש להגיד ברוח הקודש, אבני יששכר. עכשיו רק נגיד זה לסיום, זה מאוד מעניין שאבני יששכר אומר כאלה חידושים גדולים, איך הוא מסיים אותם? איך הוא מסיים אותם? והשם יחפר לי את האבונות שלי, שאני אומר כאלה חידושים, שם אני שוגה ואומר דברי תורה בטעות, אבל הוא רחום יחפר אבון. אז אמרנו, זה מצד אחד אתה רואה את החידושי גדולה, החידושי תורה שנאמרים ברוח הקודש, מצד השני אתה רואה את שיא השפלות שבעולם, הוא פחד שהוא מקלקל את העולמות בחידושי תורה שלו. זה השפלות של הצדיקים האמיתיים. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לאלוהי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.